הורים, השולחן שלנו ערוך, איזה יופי, תודה רבה לבני רבי שמואל, רבי יוסף, שהכינו פה כל כך יפה. אתם רואים, יש לנו פה את המצות, יש לנו פה את השקיעה של הסדר, יש פה כוס יפה ומסודרת, יש מצווה שבליל הסדר השולחן יהיה מאוד יפה, זכר לחירות, להכין מקום מושב טוב, מושב טוב ישבת, תהיה כמו בר יוחאי, תכין לך איזה כיסא טוב עם איזה כרית טובה, שתעשה את ההסבה לא כמו איזה מסכן. יש כאלה מסכנים סובלים, נראה כאילו יש להם לומבגו, או לא יודע איזה מחלה קיבלו מסכנים. לא רוצה איך לסבול. העניין בסדר של בן חורין זה להרגיש חירות כמו אפנדי, כמו מלך. לכן, אז אנחנו נגיע ללילה, קודם כל, חוק חיוך חובה. קודם כל אנחנו מחייכים, לא תהיה חמץ, אין, אלא תהיה מצה, תהיה מחייך, תראה טוב, ותגיע הביתה בלי כעסים, בלי צרחות, בלי רעש. עצה טובה שלי כל שנה לכולם זה ללבוש בגד. יש לנו הרי בגדים יפים. אתם יודעים, אדם מאוד מתעצבן שמלכלכים אותו בגדים. אני מציע תמיד לכולם, אח שלי, באת הביתה, סיימת את התפילה, יש לך עוד בגד יפה בארון, שלא אכפת לך עליו שיתלכלך, תחליף. למה ילד פתאום בא אליך, אבא, מרח עליך את כל החרוסת, ואתה מקבל את הג'ננה של החיים. לכן, מלך התחילה תהיה מוכן לזה, יהיה זה כנגד המשחיתים. אתה לובש בגד, אתה אומר שיתחכלך, לא אכפת לי, אני עכשיו זה. זה בגד שאני שם אותו, מלך התחילה, אני יודע שהוא הולך להתלכלך. תיזהר לא להתלכלך, הוא מתלכלך, הבגד ההוא בארון, השתבח שמו לעד, הכל בסדר. יופי. כולם התיישבו סביב לשולחן, כל הדברים מוכנים, על השולחן, השתבח שמו והתעלה לעד. המצות, כמובן, לא יהיו על השולחן, כתבו הפוסקים לא לשים מצות על השולחן. אין מצות. אין. מצות של האוכל לא נמצאות. מה שנמצא על השולחן, חוץ משלוש המצות האלה שנמצאות אצלנו למעשה על הקערה, אין מצות על השולחן, עד שהם עושים שולחן עורך, לא להביא שולחן מצות על השולחן. ואנחנו מתחילים, רבותיי, כשאנחנו מתחילים את ליל הסדר, אז ליל הסדר מתחיל בשירה ובזמרה, יש לנו את הסימן שמיוחס לרשי שקוראים לו קדש ורחץ, קרפס, יחץ, נגיד, רוחצה, מוציא, מצה. מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצע. כל אחד בביתו נהג בטח באיזושהי מנגינה, ומי שלא נהג כדאי לנהוג, והעניין הוא שהוא נותן לזה קצב ללילה. ואני רוצה להסביר, אצלנו בבית למשל המנגינה היא כזו, קדש ורחץ, קרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה, מרור כורך, שולחן עורך, צפון ברך, הלל נרצע. איך שמתחילים את הסדר אמרנו את כל המכלול, כמו שאמרתי עכשיו. אחרי זה, אחרי שאמרתי את כולם, עכשיו אני אומר, קדש. עכשיו אני מתחיל קדש. סיימתי את הקידוש, קדש ורחץ, נתנו ידיים, קדש ורחץ, קרפס. כל פעם אני עוצר בקטע ואני יודע בדיוק איפה אנחנו מונחים, וזה גם נותן לכולם ככה הרגשה שיודעים בדיוק באיזה תחנה אנחנו נמצאים. התחלנו עם קדש. רבותיי, איך מתחילים קידוש? לפני שאני מתחיל בענייני הקידוש, אני רוצה קודם כל לדבר על היין. יין בלילה הזה תפקיד חשוב מאוד לו, שהיין למעשה מהווה פה את מצוות ארבע כוסות כנגד ארבעה לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, ויש לשון חמישית שהיא והבאתי, וזה כנגדה יש כוסו של אליהו נביא, שתיות בפוסקים, שתות כוס חמישי, לא שתות כוס חמישי. אנחנו מדברים עכשיו על ארבע כוסות שתקנו לנו חז"ל. אז ארבע כוסות צריכות להיות עם יין. יין זה אומר יין, לא יין שהוא יש בו הרבה מים, אז לכן צריך לקנות יין טוב, יין יבש לכתחילה, לא לקנות יין מתוק, זה יפרק לכם את הראש. או מיץ ענבים. מי ישתה יין ומי ישתה מיץ ענבים. נשים, ילדים, רק מיץ ענבים. גברים, אז ככה. מי שמאוד רגיל בשתיית יין וזה ממש לא מפריע לו, צריך לזכור שאנחנו על בטן ריקה, זה קצת קשה. אני למשל עושה ששתי כוסות הראשונים, אני שותה מיץ ענבים מעול בקצת יין. אבל יש עניין ביין דווקא, יותר ממיץ ענבים, זה יותר משובח. כי היין משמח ויש עניין של שמחה בחג הזה, לכן צריך דרך חירות שזה יין, ודווקא יין אדום, ולא יין אחר. יש עניין ביין אדום במיוחד, כי כתוב בפסוק אל תראי יין כי יתאדם, תחת הרמב"ן שיין לבן פסול לגמרי. אז לכן אנחנו צריכים יין אדום. יין אדום, והיין האדום כתב מרן הרב עובדיה, הביא את המדרש, יין אדום זה זכר לדם, גם בא להזכיר את הדם שפרוע היה עמך שמו, לוקח כל יום 300 תינוקות של ישראל, שוחט 150 בבוקר ו-150 בלילה וטובל בדמן כשהוא נצטרע. אז לכן אנחנו למעשה לוקחים יין אדום. אז אני אומר, מי שיודע שזה יפרק לו את הסדר, זה לא שווה כלום. מה זה שווה שתשתה יין ואתה לא יכול לעשות סדר? לכן ניקח מיץ ענבים,
איזה כוס לקחת? כוס, אתם רואים את הכוס הזאת, הכי יקרים? זה כוס של 100 מיליליטר, 100 מיליליטר. השיעור הוא 81. זו כוס מצוינת, לא צריך לקחת ענקיים. ענקיים. ואני אסביר למה. כוס כזו, שיש בה 100 מיליליטר, אז זה מצוין. כי מי כמה צריך לשתות? רוב כוס. מי שיכול לשתות רביעית, את כל הרביעית, אשרה ואשרה חלקו. בפרט בכוס הראשונה, יש עניין להחמיר לשתות רביעית דווקא. למה? מכיוון שאין לנו קידוש במקום סעודה, מהקידוש עד הסעודה יהיה מרחק גדול, ששתית רביעית יין, אז הנה הקידוש במקום סעודה, זה הרביעית הזו. אמנם שהפוסקים כתבו שזה לא מפריע גם, כן? שגם גם אם לא תשתי רביעית, עדיין זה נקרא במקום סעודה, כי ככה זה הסדר, הסעודה היא שם, אבל זה אחד, כל יחידה אחת, זה נכון. אבל לכתחילה, למה לא לחשוש, כמו דעת מרן הרב עובדיה? שתי רביעית. לכן, שתות רביעית. אז שאני שותה רביעית, כוס שיש בה רביעית, ואני שותה את כל הכוס, מצוין. אבל אם שתיתי רוב כוס, גם יצאתי ידי חובה. אבל מה? צריך לדעת שיש פוסקים שאומרים שאפילו אם הכוס חי כזו, ושתית רביעית, אבל זה לא רוב כוס, לא יצאת ידי חובה. אתם הבנתם מה קרה לי? שתיתי רביעית ולא יצאתי ידי חובה. למה? כי הכוס היא ענקית. אז מה עשית בזה? נכנסת לבעיה. נכון שאין הלכה כמותם, אבל עדיין נכנסת למחלוקת. למה נכנסת למחלוקות בליל הסדר? לכן, אנחנו ניקח כוס שהיא נורמלית, מכילה רביעית ומעלה, כמו שאמרתי, פה זה 100 מיליליטר, הרביעית זה 81 גרם, פה זה 100. אז יש לי רווח, ברוך השם, מצוין. שתיתי, יש לי רוגע, אני יודע שתיתי רביעית. אז לכן לא לקחת כוסות גדולים, אלא כוסות טובים, שהם מכילים שיעור. צריך לדעת להיפך. אני יכול לשאול אתכם שאלה טריוויה, איך יכול להיות שבן אדם שתה רביעית ולא יצא ידי חובה? אתם יודעים מה התשובה? אחד שלקח כוס שהיא לא מכילה רביעית, אין בה רביעית, מילא אותה, שתה, ומילא עוד פעם, ושתה לא יצא ידי חובה. אם הכוס לא מכילה רביעית, לא יצא ידי חובה בכלל. גם אם שתי עשר פעמים, זה לא שווה. צריך שהכוס עצמה תהיה מכילה רביעית לפחות. לכן, פה יש לנו רביעית ומעלה, 100 סמ"ק, 100 מיליליטר, הכל טוב, מצוין. בדיעבד ודאי שמי שלקח כוס גדולה ושתה רביעית יצא ידי חובה, אבל נכנסת למחלוקת. זה, אני אומר, למה להיכנס למחלוקת? אז לכן, כמו שאמרנו, רבותיי, כוס ראשונה ושנייה אני ממליץ, לפני האוכל, לשתות מיץ ענבים עם מעול במעט יין, ואז הראש שלך לא יתפוצץ, זה לא יקרוב לך הראש, תוכל לנהל את הסדר כתקנו. קדש. אנחנו ממלאים את הכוס דרך חירות. דרך חירות זה אומר כל אחד מוזג יין לשני. אני מוזג לך. אתה מוזג לי, הוא מוזג לו, והוא מוזג לו. זו דרך חירות. הכוס כמובן צריכה שטיפה והדחה, כמו כל זמן, כמו דיני קידוש, שוטפים את הכוס, מדיחים אותה, כוס נקייה, מוזגים לה יין, מיץ ענבים, לפי העניין, ושלוש טיפות על דרך הסוד כדי למתק את הדינים בתוך הכוס של היין. שלוש טיפות האלה, רבותיי, בתוך הכוס, שלוש טיפות, לא יש כאלה, לוקחים כוס מים, שופכים שלוש, לא שלוש טיפות, שלוש כוסות, בסוף לא נשאר לו מים, הוא מברך על מים, בורא פרי הגפן. זה לא עושים. לקחת כוס עם מים, ולשים מזלג בתוך הכוס של המים, ועם המזלג לטפטף ככה, טף, טף. מי שיש לו מזלף בבית, מצידי שיעשה עם מזלף אפילו. אבל לא לעשות ככה, מה זה הכמויות האלה שאנשים שופכים? זה ודאי לא טוב. כן. אחרי שאנחנו מזגנו את הכוס, אני מזגתי לך, אתה מזגת לי, יש עניין שמישהו יגיש לי את הכוס, אני אקבל אותו בשני ידיי, ואז אני אחזיק את הכוס ביד ימין, בלי סיוע של יד שמאל, ואז אני מתחיל בקידוש. קידוש של ליל הסדר, מתחיל בבורא פרי הגפן, לאחר מכן, אשר בחרבנו מכולם ורומנו מכל לשון, נותן לנו השם אלוקנו את יום חג המצות הזה, את יום תומק הקודש הזה, ואז מסיימים, ברוך אתה השם קדש ישראל והזמנים. לאחר מכן, ברכת שהחיינו. אני רציתי להקדים ולומר, אני חוזר רגע אחורה ברשותכם, בהלל שבירכנו בתפילה, מכוונים בברכת ההלל, אשר כדי שם צדם צבנו לגמור את ההלל, מכוונים לפתור גם את ההלל שבהגדה. זה לעניין הזה, וגם פה, למה אני נזכרתי בזה? בגלל פה. גם פה, כשאני מברך עכשיו בתוך הקידוש את הברכה השלישית שהיא למעשה ברכת שהחיינו, אני מכוון לפתור בברכת שהחיינו את המצה והמרור. מכוון להוציא ברכת שהחיינו את המצה והמרור, שהיא גם כן מצווה גדולה בלילה הזה, ואז אני מיד שסיימתי ברכת שהחיינו, אני רוצה לתקן, אני שומע אנשים אומרים שהחיינו, אין מילה כזאת, שהחיינו, ברכי ימנו, והגיענו לזמן, ולא לזמן, לזמן הזה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה,
מיד אנחנו יורדים לסבא על צד שמאל ושותים את הכוס. אחים יקרים, שימו לב, אני רוצה להדגים מסבא. מסבא זה יש כאלה עושים ככה, אני רואה אותם. מה, נתפס לך הצוואר? זה לא מסבא. זה שטויות, לא יוצאים ידי חובה. מי שעושה מסבא באוויר, לא יוצא ידי חובה. זה לא מסבא. מסבא זה רק להישען על משהו, אפילו על החבר שלך, או על משענת. שימו לב איך אני עושה את זה. תראה מה זה, שייך פרוק. רואים? ככה. כיף לי. אני נהנה, לא מחליט, תופס את הכוס, שותה אותה לכתחילה במכה אחת. מכה אחת רביעית, זה הכי מעודר. מי ששתה את הכוס בכמה פעמים? כמה פעמים? כיוון שזה דרבנן, ספק דרבנן לכולה, כל שלא עבר זמן של כדי אכילת פרס, לא עבר 7.5 דקות והוא גמר את הרביעית או הרוב רביעית, גם כן יצא ידי חובה. אבל לכתחילה, כמו שאמרתי, מן הראוי לשתות את זה במכה אחת, בלי שהיות בינתיים. סיימנו את הכוס, סיימנו את הכוס שלנו לשתות. צריך לזכור שגם נשים חייבות בסיבה. גם נשים חייבות בסיבה. מרן כתב שנשים שלנו נקראים נשים חשובות, והן חייבות בסיבה. ולכן האישה גם כן צריכה להסב. ילד צריך להסב בפני אביו או לא? כן, אבא לא מקפיד על בנו. בן, תלמיד לפני רבו, לא מסב אלא אם כן ניתן לו רבו רשות. טוב, זה הקידוש. עשינו קדש, מיד איך שסיימנו את הקידוש, שתינו את היין, ברוך השם, יצאנו ידי חובת כוס ראשונה, ולאחר מכן אני רוצה להדגיש, אני לא אמרתי את זה, כי בדרך כלל זה לא רלוונטי, אבל השנה זה כן רלוונטי. יש הרבה מקומות שמתפללים עכשיו בגלל התקופה הזאת, שיש את כל הבלגן הזה שאין בניינים, מתפללים ערבית מוקדמת. צריך לדעת שאסור להתחיל ליל הסדר, אסור להתחיל קידוש לפני צאת כוכבים. אסור. כיוון שהקידוש הוא חלק מהסדר, והסדר כולו הוקש לקורבן פסח, צריך שזה יהיה בזמן שראוי למחילת מצה, לאכילת מצה, הוא ראוי למצה, אז מותר. והכוס הראשונה היא חלק מארבע כוסות, לכן אי אפשר לשתות אותה לפני צאת כוכבים, לכן בשום פנים ואופן אין להתחיל בסדר לפני צאת כוכבים. יופי. קדש, אורחץ. הולכים מיד ליטול ידיים, נטילת ידיים בדיוק כמו לאוכל, נטילת ידיים בלי ברכה. למה? לדבר שטיבולו במשקה. הרי אנחנו הולכים עכשיו לקחת את הכרפס, הנה הוא ביד שלי. נטלתי ידיים, לא מברך. נטילת ידיים בדיוק כמו לסעודה, מנגב, לא מדבר. ניגש לשולחן, האבא, עורך הסדר, מסתכל שכולם הגיעו לשולחן, נטלו ידיים, כולם לא מדברים. מחזיק את הכרפס בידו, ולברך בורא פרי האדמה, ובברכה הזאת אנחנו מכוונים לפתור את המרור שאנחנו נוכל אחר כך. בברכת האדמה שעל הכרפס, אני מכוון לפתור את המרור שנוכל בהמשך. ומיד אוכל אותו בלי הסבה, לא צריך הסבה בכרפס, מי שרוצה להסב שיסב, אין צורך, מן הדין לא צריך. אוכלים את זה פחות מכזית דווקא, לא לאכול כזית, גם מי שאוהב את זה אסור. למה? מכיוון שנכנס למחלוקת לגבי ברכה האחרונה, וגם בגלל שיש פוסקים שאומרים שאם אכלת ברכה הזה, אחר כך זה כבר מתחייב ברכה האחרונה, ואז אתה לא יכול אחר כך לפתור כביכול את המאור, לכן אין לאכול יותר מכזית, אלא פחות מכזית דווקא, לכתחילה פחות מ-18 גרם גם כן, כיוון שלא ניכנס למחלוקת בין המריף והרמב״ם לשאר פוסקים, מה זה הכזית. אז קדש ורחץ, נתן לו ידיים, מי שבירך בטעות על נטילת ידיים על הכרפס, שלא ייכנס לדיכאון מזה. ירדתי ברכה לבטלה. תפסיק עם התסביכים שלך. כתב הרב שזה לא ברכה לבטלה, כי דעת רוב הראשונים שכן צריך לברך על דבר שצריך במשקים בטילת ידיים, על טילת ידיים, אז יצאת על דעת חבשה ראשונים, בסדר. במקסימום תאמר ברוך שמקבלו נוחתו על הבית, אבל אין שום צורך להיכנס לתסביכים, זה מה שהיצר הרע רוצה בלילה הזה, שאנשים פשוט יכנסו לתסביכים, יהיו בעצב ויהרסו לעצמם את כל המצווה הגדולה של הלילה הזה. אז לקחנו את הכרפס, טיבלנו בתוך המי מלח, הבעל הסדר מכוון להוציא את כולם ידי חובה, זה עדיף שהוא יברך ויכוון להוציא את כולם, כולם שומעים, יוצאים מדין שומע כעונה, מדין של שומע כעונה, אני מכוון להוציא אותה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי האדמה. צריך לדעת שגם פה וגם בכל הסדר, אחד מברך פותר את כולם. אבל צריך לדעת שאם אני יודע שבעל הסדר הוא אבא שלי, או לחילופין אח שלי הגדול, או לא משנה את מי שאבא מכבד,
אז יכול להיות שלפעמים הוא לא יודע להגיד את המילים טוב, הוא בולע תיבות ואותיות, הוא ממהר, אולי הוא לא יודע להוציא ידי חובה בכלל, אולי הוא לא דתי, ובכל זאת אבא מכבד אותו, או שאבא שלך לא דתי. במצב כזה ודאי שאני לא אסמוך על הברכה שלו, אני אברך לבד, אני לא צריך את הברכה שלו, וגם בקידוש יש לי כוס ביד, בלי שהוא ירגיש, שים את היד ככה כאילו אתה עושה כוונות, ומתחת לשפתיים, תאמר את כל הקידוש מהתחלה עד הסוף, יש לך כוס ביד. תשב, תגיד את הברכה, סיימת, שב, תשתה כמו כולם. קדש ורחץ, אמרנו, קרפס. קרפס, בירכנו על הקרפס אדמה, כיוונו לפתור את המרור, יחץ. מה זה יחץ? אחים יקרים, יש לנו שלוש מצות. אתם רואים פה, למעשה הביאו לכם דוגמאות, יש מצה רכה, שזו מצה למעשה, מה שנקרא פטרה, המצות האלה הרכות, כמו לפה, שכאלה אוהבים את זה. יש מישהו שאל אותי, הרב, יוצאים בזה ידי חובה, או שזה, מישהו אמר לי, הרב, אבל אולי זה יותר... חומרה מזה, לא חומרה ולא דבר, אותו דבר, או זה או זה, זה עניין שמה שאדם אוהב יותר. אני למשל לא מסוגל להסתדר עם זה, לא אוהב את זה, לא מרגיש שום דם של מצה. אני רגיל כמו שגדלתי בבית, מצה קשה, כל אחד לפי העניין שלו, שאחד אוהב דווקא את זה, הכל בסדר, מה שהיא, העיקר שאת המצות יהנה לכתחילה מצות עבודת יד, עבודת יד שמורה לכתחילה. בדיעבד, אם אין לך שמורה עבודת יד, גם במכונה יוצאים ידי חובה. ואם אין לך שמורה אפילו במכונה, והיא לא שמורה, מרן כתב שגם כן יוצאים בזה ידי חובה משמורה, אפילו משעת חינה, או משעת לישה. יופי. בסדר גמור. אז יש לנו שלוש מצות, אנחנו ניקח את המצה האמצעית. אבל אני רוצה לומר לכם ככה. יש אנשים קנו קילו מצות, כאלה. תפתח את החבילה ותבדוק שיש לך שלוש מצות שלמות דווקא. תבדוק את השלושה השלמות מבין כולם, קח אותם, ואותם אתה תניח בקערה. אני לוקח ביחץ את המצה האמצעית, ואני הולך לחצות אותה ביחץ, לחצות את המצה הזאת. חלק אחד יישמר לאפיקומן, וחלק אחד יישמר כדי שיהיה בין שני המצות, כי סך הכל אנחנו נברך על שלושה מצות בלילה הזה, אנחנו נסביר בהמשך איך זה עובד. אז אני שובר אותה, כן? אז אני רוצה להראות לכם איך אני בדרך כלל עושה. הביאו לי פה מצה כבר נראית כמו דלת. אבל אני רוצה לומר לכם שבדרך כלל איך אני עושה בבית אצלי. הבן ישחי כתב לעשות צורת וו דלת, זה על פי הדרך המקובלים, לעשות וו דלת. אז הרבה מסתבכים, וו דלת. חבר'ה, יו, לא יצא לי וו, לא יצא לי דלת, בתחיש תגע. תפסיק שיגע את המוח. יצא, יצא, לא יצא, לא יצא, כך שזה יחצוי. שולחן ערוך לא כתוב לא וו ולא דלת. השיטה איך לעשות את הוו דלת, אני מראה עכשיו, תראו כמה זה פשוט. תראו, אני נותן מכה פה. בזהירות, אני מתחיל מכאן, אני אעשה ככה, תראו, אני הולך מפה, עולה פה, אני מגיע לאמצע בזהירות, אני יורד למטה, ממש אני ביד שלי כביכול כמו מצייר את זה, ככה. מצייר אותי. ראיתם? הנה, בבקשה. זה מה שיוצא בדרך כלל, זו הצורה, זו הדלת וזו הוו. אנחנו למעשה את הגדול שומרים לאפיקומן, והקטנה הולכת להיכנס בין שני המצות. שמתי אותה באמצע, סגרתי, את זה אני עוטף במפה, נורבי בצד לאפיקומן. זה מכוסה. קדש ורחץ קרפס יחץ, חציתי את המצה, שמתי אחד באמצע, את השנייה הכבאתי. מגיד, או... אז צריכים לזכור שכשהגענו למגיד אחים יקרים, ההלכה, ההגדה שלנו מתחילה בהלחמן יד יאכלו אבטנה בערד המצרים. כשאני אומר הלחמן יד יאכלו אבטנה בערד המצרים, אתם רואים? הנה המצות שלי בקערה, למעשה, נגיד ככה. המצות נמצאות בקערה, נגיד בדרך כלל שמים אותן בתוך... דבר כזה, הן סגורות בפנים, אתם רואים פה יש כתוב אפיקומן, הן סגורים בתוך זה, זה מונח ככה, נגיד עכשיו אני רוצה
לעשות את העניין של הלחמניה. מה זה ה? זה. כשאני אומר ה, יש כאלה עדות שנגיד נהגו לומר כה, כמו הלחם הזה, כי זה לא הלחם הזה. אבל אנחנו אומרים ה, הלחם הזה, ה, זה, הלחמניה, זה לחם העוני. די אכלו אבותינו בארד מצרים, שאכלו אבותינו בארץ מצרים. כל דכפין יתה ויכול, כל מי שרעב, חפין זה רעב, יתה, יבוא ויוכל. כל דצריך, כל מי שצריך, יתה, יבוא ויפסח, יעשה איתנו פסח. השתה, השנה אחה, אנחנו פה. לשנה הבאה בארד ישראל, שנה הבאה בארץ ישראל. השתה אחה עבדה, השנה אנחנו כאן עבדים, לשנה הבאה בארד ישראל בני חורין, בארץ ישראל נהיה בני חורין. זה הנוסח, יש מנהג בעדות שמעבירים את זה לכל הילדים, כל בן מגביע ואומר עוד פעם, הלחמן יד יאכלו אבותינו בארד מצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח וכו', מתחילה ועד סוף. זה למעשה רבותיי התחלת המגיד שלנו, ולאחר מכן מתחילים לשיר מה נשתנה, כן? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. צריך לדעת שבמשך הזמן הזה המצה מגולה. המצה מגולה, הגמרא אומרת, למה נקראת המצה לחם עוני? פירוש ראשון, כולם יודעים, לחם של עניים, עני, הוא לא הספיק להחמיץ. ויש פירוש שני, לחם עוני, מלשון ענייה, עונים. לחם שעונים עליו דברים הרבה. מה זה עונים עליו? אומרים עליו אגדה. אז מה זה עליו? אם הוא חושב איזה עליו? הוא לא פה. צריך להיות גלוי. צריכים לזכור, אני נותן כלל, הרבה מתבלבלים. מתי מצא מגולה, מתי מחוסה? הרי פעם מכסים, פעם מגלים, פעם מכסים, פעם מגלים. צריך לדעת, כל פעם שאני מחזיק כוס יין ביד, אני מכסה את המצות. כל פעם שהיין לא בידי, אני מגלה את המצה. למה? זה בגלל שהפת לא יראה בבושה שלו. מה זה נקרא שלא יראה הפת בושתו? בואו ניקח דוגמה. בשבת שעשה אדם עושה קידוש, הכחלות מכוסות. למה הכחלות מכוסות? שתי פירושים נאמר בזה. צריך להיות מכוסה מלמטה ומלמעלה. יש לנו מפה על השולחן, שהכחלות מונחות על המפה, אז זה כבר כיסוי אחד. וכיסוי אחד מלמעלה זה זכר למן שהיה מכוסה מלמטה ומלמעלה. הרי סעודות שבת הם כנגד לחם משנה שהיה במן. זה פירוש אחד. פירוש שני, למה מכסים את החלות בשבת? זה בגלל שלא יראה הפת בבושתו. איזה בושה יש לפת? הבושה שלה היא, איך אתה מברך על היין שאני קודמת לו? ארץ, חיטה, שעורה, גפן. מי הראשון? חיטה. היית צריך לעשות עליי קידוש. למה אתה מקדש על יין? אבל מה לעשות? הדין לעשות קידוש על יין? אז מה עושים? מכסים את הפת שלא יראה את הבושה שלו, שהוא לא פה, כאילו הוא איננו, ואז אני עושה על יין. ואז הפת כביכול לא מתבייש. תראו מה זה התורה. אפילו דואגים לבושה של לחם. כמה צריכים לזהר לא לבייש בני אדם, חברים, משפחה, אחים, אחיות, אישה. צריכים לזהר בזה. בושה של לחם, ריבונו של עולם. תראו על מה התורה מדברת. אז הנה לנו, הלכה. גם פה, שלא יראה הפת בושתו, כל פעם שיש לי יין ביד, אני מכסה את המצות. אז ככה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות אל ארבע קושיות, שחייב הבן לשאול כביכול את האבא שלו, והבן, המשנה ברורה כתב, וכל הפוסקים הביאו את זה, שיש כאלה רק שרים את השאלה. ולא עונים לילדים שלהם. הרי יש פה רק שאלות. מה נשתנה לילה זה מכל הלילות? יפה מאוד. מה שאלת? שבכל הלילות אנחנו מתבדלים אפילו פעם אחת, הלילה זה שתי פעמים. שתי פעמים, פעם אחת בתוך החומץ, מי מלח, פעם אחת בתוך החזרת. הלילה זה שתי פעמים, כל הלילות אפילו לא פעם אחת. נו, מה הבא? איפה התשובה? ממשיך עם השאלה הבאה, שבכל הלילות אנחנו הולכים חמץ ומצא, הלילה זה כולו מצא. על השאלה הבאה, שבכל הלילות אנחנו הולכים שער ירקות, הלילה הזה מרור. יש כאלה אומרים, הלילה הזה כולו מרור, זה לא נכון, הוא לא כולו מרור, אי ואבוי. הלילה הזה מרור. כולו מצא זה נכון, לא כולו מרור. הלילה הזה מרור, יופי. שבכל הלילות אנחנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, הלילה הזה כולנו מסובים. שמתם לב ארבע שאלות, איפה התשובות? כתב המשנה ברורה, מי ששאל את השאלות ולא ענה לבן שלו תשובות, לא יצא ידי חובה. צריך להסביר לילד. מה התשובה? למה לא מתבילים אפילו פעם אחת? יפה מאוד. אז בילדים גדולים גם כן, אין הכי נמי. הרי כתוב, זה לא משנה, גם עם הילדים גדולים, הרי כתוב בהלכה שגם אפילו אדם שנמצא עם אשתו, הוא שואל אותה, והיא שואלת אותו, הוא שואל אותה, אם הוא עונה לה, היא עונה לו, וגם יש לו, הוא אפילו לבד, הוא שואל את עצמו שאלות והוא עונה לעצמו. זאת אומרת שזה לא משנה מי זה. לכן צריך לענות על השאלות. התשובה לשאלה הראשונה, למה כל הלילות מטבילים, לא מטבילים אפילו פעם אחת עליה, זה למה שתי פעמים?
כדי שיראו התינוקות שינוי וישאלו. תסביר לילד, תדע, סלמה, עשו את זה בשביל, תשאל. יש עניין שילד ישאל בלילה, אז רבותיי, שאלה זה דבר גדול. שאדם שואל שאלות, זה גורם, מה זה שאלה? הרבה אנשים לא מבינים הפירוש של המילה שאלה. שאלה זה מלשון משאלה. אני מאוד רוצה. שימו לב, בלשון הגמרא, איך אומרים שאלה? היא בעיה להו. מה זה היא בעיה? נצרח להם. אני צריך. המוח משווע למידע. קשה לי, אני רוצה תשובה. או, שיש שאלה, אז ממילא כשמקבלים את התשובה זה ממלא, וזוכרים את זה, וזה נשאר תקוע בראש. אנחנו עושים פה ללמד אמונה, שזה הדבר הכי גדול, זה הלילה הגדול של אמונה. לכן צריך לעבוד על זה מאוד מאוד, כדי לגרום לילדים ולגרות אותם לשאול שאלות. זה השאלה הראשונה והתשובה שלה. השאלה השנייה, כל הלילה אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. למה מצה אוכלים ולא אוכלים חמץ? כל אחד צריך להסביר לבן שלו. מצה זו על שום מה, שלום שלא ישפיק בצקם של אבותינו להחמיץ. השם יתברך הוציא אותנו בחיפזון. רבותיי, גם היום נמצאים בתוך גלות. בתוך גלות, איזה צרות, איזה בעיות, איזה... עם כל הבר מינן המגפה הזאת, עם כל הזה, אנשים לא יכולים להיות ביחד. השם יצילנו, ופה שומעים על חולים, ופה ידבקויות, ופה נפטרים. השם ירחם משמעו ויצא. אז מה? אבותיי, לא הספיק בצקם להחמיץ. שמגיע הישועה אפילו זמן של להחמיץ, אין. מה יהיה החוצה? אז זה בא להראות לנו על העניין שהקדוש ברוך הוא עשה את זה במהירות וגאל אותנו ממצרים. לכן להסביר לילדים את העניין הזה, להסביר את זה לעצמנו גם כן. כל הלילות אנחנו אוכלים שיער ירקות, הלילה הזה מרור. למה כל הלילות אוכלים שיער ירקות והלילה הזה דווקא מרור? מה העניין במרור? מרור זה, למה? בגלל שמררו את חיינו בעבודה קשה, בחומר ובלבנים. אבל תשימו לב, הגמרא אומרת שהמרור הראוי ביותר, מי הוא הכי חשוב? אמרנו, יש כמה סוגי מרור. יש לנו את החזרת, חרחבינה, אולשין, תמחה. הכי משובח, מי זה? החזרת. מי זה? חסה. למה חסה? שימו לב, חסה תחילתו מר, סופו מתוק. שמתם לב, אוכלים אותו בהתחלה הוא מר, בסוף הוא מתוק. בתחילתו מתוק, בסופו מר, סליחה. גם העבודת פרך במצרים התחילה במתוק. איך היה מדרש אומר? הם לקחו את עם ישראל ונתנו להם למעשה מה לעשות במצרים. נתנו להם לעבוד, כביכול ראו את פרעו עובד, ואז כולם באו לעזור לו. אחרי שהם באו לעזור לו, אמר להם, אתם רואים כמו שעשיתם מהם ככה, תמשיכו כל יום. וככה זה נגמר בצורה מרה מאוד. ככה זה המרור, וכך העניין להסביר לילדים ולהרחיב ולהמחיש כמה מררו את חיינו בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, בכל עבודה בשדה, כמה צער היה לעם ישראל. עד שגאל אותנו, השתבח שמו מלך מלכים לכם הקדוש ברוך הוא. כל הלילות יושבים ואוכלים בנשמים ובנשמים, הלילה הזה כולנו מסובים. זה בא דרך חירות, להראות את החירות. כן, דרך חירות. היינו שעובדים, עכשיו אנחנו בני חורים כמו מלכים, יושבים בסבא, וצריך לדעת להזכיר לכולם שכן אומרים, מה סבא, זה לא נוח לי בכלל, זה לא נוח, מה זה, אני רוצה לטענות, הלו, אדוני, שים לב, סבא, זה לא בגלל שאתה רוצה, זה בגלל שככה לך אומרת, וזה מראה על דרך של בן חורין, על דרך של חשיבות, וזה מה שצריך לעשות בלילה הזה. כן, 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 זה העניין, וצריך לזכור, רבותיי, עוד נקודה, אם דיברתי על הסיבה, מאוד להיזהר, הרי כתוב במשנה באבות, שאסור, אין מסיכים בסעודה, חזל אומרים, אין מסיכים בשעת הסעודה שמקדים קנה לבשת, אתם יודעים שהקנה נמצא בצד שמאל, והבשת בצד ימין, הקנה בצד ימין, סליר, בצד שמאל, והבשת בצד, והבשת בצד שמאל, כן, אז לכן אנחנו אוכלים בסיבת שמאל, כדי שלא, חס ושלום, לא ירד לנו האוכל למקום הקנה, איפה שהאדם למעשה נושם, חס ושלום שלא יחנק. לכן מאוד צריך להיזהר, אנחנו אוכלים בסיבה על צד שמאל, צריך להיזהר שבלילה הזה אסור לדבר בשום אופן בסעודה, כי שם יש סכנה גדולה של שם היקדין חלילה קנה לבשת. לכן מאוד להיזהר בדבר הזה. דרך אגב, אם הזכרתי את זה, זה באמת שכחתי גם בהתחלה להזכיר, שאדם אפילו שהוא שמאלי, אדם ימני, ודאי עושה הסיבה על שמאל. למה צריך להסב על שמאל? שתי פירושים. פירוש אחד, למה מסיבים על צד שמאל? בגלל שהם מקדים קנה לבשת. והקנה נמצא בצד ימין, אז יכול לחנק, לכן צד שמאל. ופירוש שני, אם יסב על יד, על צד ימין, הרי עם יד ימין הוא צריך לאכול. איך יאכל עם יד ימין אם הוא יסב עליה? מפריע. לכן מסבין על שמאל כדי שיוכל לאכול עם יד ימין. אז מה נעשה לאדם שהוא יתר יד שמאלי? איך יוכל? עדיין אוכל על שמאל. למה? כי חמירה סכנת מייסורה. זה שקשה לך לאכול עם יד שמאל, זה כבר בעיה שלך, אין לנו מה לעשות עם זה. טוב,
נמשיך הלאה. כן, אנחנו למעשה מתחילים, עבדים היינו לפרעה במצרים, את כל הקטע הזה של האגדה. ועכשיו במעשה כל הקטע הזה שאנחנו נמצאים באגדה, כמו שאמרנו, המצה נשארת גלויה. כמו שאמרנו, לכם שואנים עליו דברים הרבה, ואנחנו אומרים ברוך המקום שנתן תורה, שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד ארבעה בנים דיבר התורה, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שני יודע לשאול, חכם מה הוא אומר, מה העדות והחוקים, וכן על זה הדרך. ואנחנו ממשיכים בסדר האגדה, מגיעים ל גם את הגוי אשר יעבוד הודענו נוחי ברכוש גדול, לכן כן יצאו ברכוש גדול, אשר יעבוד הודענו נוחי ואחר כן יצאו ברכוש גדול. ואז יש לנו למעשה את הוואי שעמדה. ואי שעמדה, פה לפני ואי שעמדה מוזגים כוס שנייה. האם צריך לשטוף את הכוס עוד פעם או לא? מן הדין לא חייב, אבל לפי הקבלה יש עניין לשטוף את הכוס בכל פעם ופעם, ולכן טוב לשטוף את הכוס בכל פעם ופעם, לשטוף בין כוס לכוס. שוטפים את הכוס לדרך הסוד, מוזגים עוד פעם כוס יין ושלוש טיפות, ומחזיקים את הכוס ביד, ואנחנו אומרים ואי שעמדה לאבותינו ולנו. שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שמכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מי זה והיא? מי זה היא? היא זה השכינה הקדושה. היא שעמדה לאבותינו ולנו. השכינה הקדושה תמיד עמדה לאבותינו ולנו. אבל צריך לדעת גם כן, היה איזה, אם רוצים ככה, צריכים איזה הרבה בלילה הזה לעניין את בני הבית. הכי מקרים לעשות את הסדר לא יבש, לעשות אותו טעים, נעים, עם סיפורים, עם משלים, עם חיוך. לספר, להיות חי, לא מת. אז יש כאלה שיהיו בריאים, רוצים, יש להם, לא יודע, השם יעזור, מסכנים, יש להם מחלת גאווה. אז מבלבלים את המוח, אומרים כל מיני דברים עמוקים, ותשמעו, זה בקבלה, יש ספירות. מה אתה מבלבל להם את המוח? הבן שלך כתוב, הגדת לבינך ביום ולמור. מה אני תספר באוזני בנך? הסביר מרן הרב עובדיה, מה זה תספר באוזני בנך? אומרת תורה באוזני בנך. בטח שמסבירים באוזן, ראיתם פעם שמסבירים שהוא באף. אמרה באוזני בנך, צריך להגיד דברים שיכנסו באוזניים שלו, שמתאים לגובה שלו. מה אתה? לא משנה אם זה הבן שלך או אורחים או לא יודע מה, בני המשפחה, והם לא מבינים מה אתה מדבר בכלל. אל תגיד חידושים בלבלים פוצצים. תגיד דברים פשוטים בגובה, תרד לגובה העיניים. דברים יפים, פשוטים, כלילים, שנכנסים בקלות לאוזן, ובכיף לשמוע אותם. וזה פשוט נעים לכולם, הם מבינים והם זורמים איתך, ויש סיפורים וזה. וגם לא לעשות את זה מדי לאוס, יותר מדי ארוך, ולא להכביד. מה שאני עושה בדרך כלל, בדרך כלל אני יודע שכולם רעבים. אני משתדל כל קטע, מדי קטע לעצור, להתת הסבר יפה עם כמה משלים, כמה סיפורים, ועוד פעם. ואחר כך שאני רוצה להרחיב, אני באוכל, כשכולם אוכלים, אנחנו עוצרים באוכל ונותן להם שם עוד דברי תורה ודברי סיפור יציאת מצרים בסייעתא דשמיא בלי נדר בהרחבה יותר. אז זה ואי שעמדה. ויש גם כן סיפור שהיה ילד אחד פעם, ראה את אבא שלו. ואי שעמדה, זאת אומרת, אבא, מי זה היא? אבל אי זה הכוס יין, אי שעמדה, בת ידיים, בלי כוסית היינו מתים. איך אפשר לחיות? זה ואי שעמדה, בשביל השתיין. אי שעמדה, מה קרה לך? אתה בלי יין אפשר לחיות? איך אפשר לשכוח מהצרות? זה כוס וחביבי, יש שקט. זה ואי שעמדה לאבותינו ולנו, ויש את ההסבר הידוע, ואי שעמדה לאבותינו ולנו. מי עמד לנו ואבותינו ולנו? מה עמד? שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותינו. אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, כשבכל רוצים לדעת. מה זה? אתה יודע מה עמד לנו? מה עמדה לנו? שלא אחד בלבד. תמיד קמו כמה לריב איתנו. כמה לריב איתנו? זה בא וזה בא. עכשיו בינתיים הם באים רבים ביניהם. יש להם ריב גדול ביניהם. אז אין להם זמן להתעסק איתנו עד שהם אוכלים אחד את השני. כמו שהיה פעם סיפור עם האדמו"ר מיללוב עליו ושלום, היה צדיק יסוד עולם יגר בבני ברק. זכיתי לראות אותו בסייעתא דשמיא הפעם, גם כן בתי שלו. והוא למעשה פעם באו אליו, היה לו רוח הקודש, הוא היה איש פלא. הוא אמר ככה, אמרו לו הרב, יש מלחמה גדולה. יש מלחמה גדולה בין איראן לבין עיראק. תשמעו מה הוא אמר להם. יהי רצון ששניהם יצליחו טוב טוב. כך הוא אמר. שיוכלו אחד את השני, למה? תדעו לכם. וזה המילים שהוא אמר אז. איך שהם יפסיקו ביניהם להילחם, הם יבואו על ישראל. וככה היה בדיוק אחרי זה שעיראק בא לפה. בדיוק כך שהם יגמרו את המלחמה ביניהם, הם יגיעו לפה.
אז, ואי שעמדה לבותינו ולנו שלא אחד בלבד. אבל צריכים לדעת, רבותי, עוד דבר. ואי שעמדה לבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמדנו נחלותיהם. אתם יודעים למה? למה עמד עלינו נחלותינו? בגלל שלא אחד בלבד. אנחנו לא אחד. אם אנחנו נהיה אחד, אז הכל יהיה בסדר. הצרה היא שלא אחד בלבד. אנחנו לא אחד בלבד, אנחנו צריכים להיות עם אחד. מאוחד! לא כמו שאמן אמר מפוזר ומפורד, אלא מאוחד! אוהבים אחד את השני, אכפת לנו אחד מהשני. אחד כואב את כאבו של השני, אחד דואג לשני. חסד, צדקה, אך השתבח שמו רבותיי, אני אומר לכם איזה לימוד זכות, עם כל הבלגן, עם כל החלט ועם כל זה. בן פורת יוסף אנשים תורמים ככה, לא יאומן, אני מתרגש מכל אחד שבא מביא לי כסף וקמחא דפסחא לדאוג למשפחות. זה לא יאומן. הוא מוציא מהכיס שלו בימים קשים כאלה, אשרי עם ישראל. זה רואים את האחדות, בעזרת השם, בזכות זה ניגאל גאולת עולם בקרוב, אמן ואמן. אחר כך יש לנו צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו שפרעה לו גזר אל הזכרים ולבן ביקש לעקור את הכל שנאמר ארמי עובד אבי לא כתוב ארמי ביקש לאבד אבי אלא עובד אבי ארמי עובד אבי זה היה לבן ושם כתוב שהקדוש ברוך הוא מחשיב לגויים מחשבה טובה מצרף לה מחשבה רעה מצרף להם אותה למעשה ארמי עובד כאילו איבד את יעקב ממש כאילו איבד אפילו שהוא לא איבד בפועל הוא רצה מה מעלה עליו הכתוב תדעו לכם לבן רשע מראשה רצה לעקור את הכל יותר מכולם השתבח שמו ויתעלה לעד ששמר עלינו והציל אותנו וכולי וכולי. יש כאן עוד דברים שאנחנו קוראים בתוך ההגדה. ויתנו לנו עבודה קשה ונצעק אל השם. כן וכולי. אחרי שאנחנו למעשה, רבותיי אומרים עד ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך. כמה צריך לרקוד בקטעים האלה. רבותיי הקדוש ברוך הוא אומר אני לא נרגע. אני ולא מלאך. והקיתי כל בכור אני ולא שרף, ובכל עולם מצרים עשה שפטים אני ולא שליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. אני לא ארגע, לא תתקרר דעתי עד שאני אעשה את זה, אומר המדרש. כביכול רבותיי, תראו לעצמכם שאתה גר באיזה שכונה ביפו, איזה ערבי אחד פיצץ את הילד שלך מכות. מישהו אומר לך, תן לי לפלק ופרק אותו. אני זוז, תן לי, אני רוצה לרדת, אני לא ארגע שאני בידיים שלי רסק אותו. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אני לא ארגע, לא רוצה מלא, אני רוצה בידיים שלי לרסק אותו. וכמה אהבת השם אלינו, כמה אהבת השם בלינו, לטוע בליבנו ובלב הילדים את האהבה הזאת של השם, את כמה השם קרוב אלינו, כמה השם אוהב אותנו, בני בכורי ישראל, זה הדגש הגדול שהילדים צריכים לטעת בליבם בלילה הזה. ודאי וודאי רבותיי שיש מנהג טוב ויפה וחשוב מאוד לתת לכל אחד מבני הבית לקרוא קטע מההגדה. כמה ילדים יכולים לקרוא מההגדה אפילו שהם לא בגיל בר מצווה. אבל מאחר ואנחנו יודעים שמרן הרב עובדיה כתב שגם בהגדה יש דבר כזה שומע כעונה. יש דבר כזה. יכול להוציא את החובה, אני שומע רק. בן אדם לא יודע לקרוא. אישה לא יודעת לקרוא, מבוגרת או אחד בר מינן עיוור. מישהו אחר קורא, הוא שומע. הוא יוצא את החובה, מצוין. בדין שומע כעונה. ילד קטן לא יכול להוציא. לכן כשהילד קורא, אני בכלל, גם אם גדולים קוראים, אני תמיד קורא איתם ביחד. אני לא שומע. אני לא יכול. אני קורא גם כן. תמיד, כל אחד קורא, והשני עוקב אחריו, קורא איתו. זה עושה עניין. קראת. מסכן, אבל אם אתה קורא לבד, או שנותנים לאחד ולשני לא, והוא רוצה לקרוא והוא מתבייש לדבר, מסכן, אז הוא מתבייש כל הסדר. תן לה, הוא קטע. איזה יופי קראת. משהו פלא. איזה יופי. ככה. ולתת לילדים גם באמצע לשאול שאלות, או לשאול אותם שאלות. למי יש שאלות פה לשאול אותי? מה אתה אומר? מה נראה לך? מה כתוב בקטע הזה? תסביר. לתת לעשות עניין. כן, לשתף גם את האישה, לתת לאישה גם כן להיות בתוך העניין. לא, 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 לא. לא להיות תלושים ומנותקים האחד מהשני. זה מאוד מאוד חשוב. כן? אז לכן, גם אישה וגם איש, אותו דבר. גם האישה תשמע את ההגדה, תקשיב, תקרא ביחד עם כולם. אם האישה רוצה לקרוא, חלק מההגדה גם כן זה מותר. אין בזה שום בעיה. בפרט שהשנה לא נמצאים עם אנשים אחרים ואין בעיה של צניעות. וזה רק בני הבית, האימא עם הילדים שלה, עם הזה, משפחה הגרעינית הקרובה, שיכולה לשיר ביחד איתם, הבנות יכולות לשיר ביחד עם האחים, הכל בסדר. כן, זה סיימנו פה, אחרי זה רבותיי, ובאותות זה המטה, כמו שנאמר, את המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות, מופתים זה הדם, נתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן, כן? וכאן בדם ויש בתמרות השן אנחנו שופכים מהכוס שלוש פעמים. כן? אחר כך יש לנו את
המשך, שאנחנו מתחילים לספור, יש לנו דם ואש ותמרות עשן, דבר אחר, ברוך ביד חזקה, שתיים, בזרוע נטויה שתיים, מורה גדול שתיים, בוטות שתיים, מופתים שתיים. אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, מצרים ואלו הן, ואנחנו לוקחים כוס שבור, פגום, או כוס חד פעמי, שהוא גם כוס לא חשובה, ושופכים לתוכו דם, צפרדע, כינים. סך הכל עד עכשיו כבר ספרנו 3, נכון? דם ואש ותמרות עשן. אחר כך דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצח, עדש, באחיו. סך הכל 16 פעם שפרנו לתוך הכוס, כן? תת זין פעמים. לא, סיים את הכוס, עד 20, סיים את הכוס עד הסוף. כן? נגמר, די. אחרי זה שופכים את הכוס הזאת לתוך הכיור, וזהו, מאבדים את מה שהיה בפנים. יהיה קדימה. אחר כך יש לנו רבי יוסי הגלילי אומר, צריך למלא את הכוס כמובן חזרה, זה הכוס שלו על הבית, מלא אותה כדי שתהיה לו הכוס מלאה, כי עוד מה צריך לשתות ממנה. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין שאתה אומר, שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ולהם לקו 50 מכות, כן, במצרים הוא אומר, הם אומרים חרטו מלפרו אצבע אלוהים, זאת אומרת שבמצרים היה אצבע, ובים הכתוב, והר ישראל את היד הגדולה. כמה אצבעות יש ביד? 5. כמה מכות במצרים? 10. 5 כפול 10, 50. הנה 50 מכות בים. זאת אומרת שבמצרים לקו 10, בים 50. בליעזר אומר, מה פתאום? כל מכה ומכה שכשבחו על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות. שנאמר, וישלח בם חרון אפו, עברה, מזעם, צרה ומשלחת מלאכי רעים. אז הנה יש לנו כל מכה כפולה 4, 4, במצרים 40, ועל הים 40 כפול 5, אז יש לנו כבר 200 מכות. רבי עקיבא אומר, כל מכה שהביא כשבחו במצרים במצרים הייתה של 5 מכות. וישלח בם חרונה פה, רבי עקיבא סופר גם חרונה פה, עברה, בזעם, צרה, משלחת מלאכי רעים. חרונה פה, 1, עברה, 2, זעם, 3, צרה, 4, משלחת מלאכי 5. אמרו מעתה מצרים לקו 50 מכות, ועל הים 250 מכות. פעם שמעתי פירוש, מה אכפת לנו, מה נפקה מינה? היו, זה עוזר לי משהו? 200 מכות, 50 מכות, 50 מכות, 200 מכות, 250 מכות, מה נפקה מינה? אמר פעם אחד מגדולי האדמו"רים נפלא, אמר תראה, הרי כתוב, כל המחל, והיום אומרים שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך, וישועה בעיניו תעשה, ואז ענתה למצוותיו, שמרת כחוקיו, כל המחלה אשר שמתי מצרים לשים עליך כי אני אדוני רופאיך, יוצא, שאם יש יותר מחלות, יותר מכות שקיבלו המצרים, אז יש לנו עוד מחלות שהקדוש ברוך הוא לא ישים עלינו, אז כל המחלה אשר שמתי מצרים, יש פה, זה אומר 200, זה 250, אז יש לי נפקא מינה בזה גם אלינו, שגם דברים נוראים, גם קורונה, שהיה כנראה גם בזה קיבלו את זה בים, אתה, כן? גם זה שם חטפו, גם זה לא ישים עליך. כמה מעלות טובות למקום עלינו. כמה צריך להדגיש את זה. כמה מעלות טובות למקום עלינו. שתבח שמחה לעד. אילו הוציאו מצרים ולא עשה בהם שפטים דיינו. ואתה רק יוצא אותם מצרים, לא עשה בהם שפטים. לא אומר, רק הוציא אותנו. דיינו, מספיק לנו. הוא גם הוציא אותנו, גם עשה בהם שפטים. ואילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהיהם, גם דיינו, מספיק לנו. דיינו זה מספיק לנו. שכרבה לא מבינים מה זה דיינו. דיינו די לנו, מספיק לנו. היה מספיק. ואילו עשה באלוהיהם ולא הרג בחוריהם, גם מספיק לנו. ואילו הרג בחורה ונתנו את ממונה, גם דיינו. בקיצור רבותיי, השתבח שמו ותעלה עד בסוף זה קל וחומר, על אחת כמה וכמה טובה גדול טובה וכפולה ומכופלת למקום עלינו. הוציאנו ממצרים, ועשה בהם שפטים, עשה באלוהים, הרג בחוריהם, נתנו את ממונם, קרא לנו את הים, ויעבירנו בתוכו בחרבה, שיקץ צרינו בתוכו, סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, הכילנו את המן, נתנו את השבת, קרבנו להר סיני, נתן לנו את התורה, נסענו את ישראל ובנו את בית הבחירה, חפר על כל עוונותינו, השתבח שמו לעד. כמה טוב השם. כמה טוב השם. כמה צריך בלילה הזה, רבותיי, להתדבק בזה. כל אחד. אני רוצה להסביר לכם איזה משהו שאני אוהב להסביר אותו. אני רוצה איזה, לומר לכם איזה דבר שאני אומר, אוהב תמיד להסביר אותו, ותראו כמה הוא אמיתי. בפרשת בו, כתוב ככה, בו אל פרעה כי אני אכפתי את ליבו ואת לבב עדיו למען שיתי אותותי לבקרבו, תנו למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר זמתי בם וידעתם כי אני אדוני. קושייה גדולה יש לי לפסוקים הללו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? למי הוא מדבר? לאלה שהיו במצרים וראו את המכות, נכון? מה? ולמען תספר באוזני בנך, אתה ראית מה היה במצרים, נכון? תספר לבן שלך ובאוזני בנך ובאוזני בן בנך את אשר התעללתי במצרים, התעללתי, ראה שאומר, שיחקתי, שחקתי עליהם. ואת אותותי שסתמתי בם, מה היה צריך להיות כתוב בהמשך? וידעו ביניכם כי אני השם. מה זה וידעתם? אנחנו כבר יודעים, אני ראיתי, אני הייתי פה. אתה מדבר איתי, בוא נשאר, אני הייתי במצרים, אני ראיתי דן, צפרדע, כינים, הייתי במצרים.
אתה אומר לי שאני אגיד לבנים שלי, אוקיי. אז אם אני אגיד לבנים שלי, זה בשביל שהבנים שלי ידעו את השם. אני כבר יודע את השם, אני ראיתי איתם צפרדי הכינים, נכון? מה זה בידעתם? רבותיי, תדעו לכם שכשאדם מספר סיפור, אני רוצה להגיד לכם את זה יותר חזק. מי שהיה בטיול, ועבר עליו מה שעבר עליו, כל מיני צרות וכל מיני בעיות וכל מיני, ממש ראה ניסים. תדעו לכם, אחים יקרים, גם שהוא ראה את הניסים האלה, תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם, תחשבו איתי ביחד, תראו כמה זה אמיתי. אתה לא חווה את מה שקרה לך, אפילו חוויות שעברת, עד שאתה לא מספר את זה. כשאתה מספר את זה, אתה פתאום מתחיל באמת להבין מה קרה לך. אתה אומר, כשכו דע לך, גם כשאתה תספר לבן שלך, אתה יודע, וידעתם, אפילו אתה תדע יותר אותי מאשר שראית את המכות במצרים, עוד יותר חזק שתספר מאשר אפילו שראית. סיפור, יש לו כוח. כוח גדול מאוד מאוד. ולכן צריכים לדעת, רבותיי, המצווה הגדולה בלילה הזה, זה סיפור יציאת מצרים. פסח, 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 מדבר. לא חס ושלום, לשון מדברת גדולות, לדבר לשון הרע, אלא פסח, להוציא כל חמץ מהפה. ראיתם מה קרה לנו, ממש כל הסימנים בר מינן של, של מצורע. הרחיקו אותנו מן המחנה, הרחיקו אותנו, מצורע אסור לו להיכנס למחנה, אסור להתפלל במניין, הרחיקו אותנו מן הכל. ממש הכל עניינים של בר מינן השם יצילנו, של, של 14 יום, זה כמו המצורע בדיוק. כל זה ממש בר מינן, עניינים של, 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 של לשון הרע. פסח זה צריך לנקות את הפה שלנו, לא לדבר ענף אחד, רק טוב, רק טוב, לאהוב כל יהודי. זה מצווה גדולה ודבר גדול ועצום, אחים יקרים. לא ללמד חס ושלום בלילה הזה בפרט, כל השנה. חס ושלום בלילה הזה לדבר פוליטיקות וכל מיני שטויות, וחס ושלום, חס ושלום לדבר דלטוריה, חס ושלום בר מינן עם ישראל. רק לסנגר, רק לסנגר, רק טוב, רק טוב. אנחנו צריכים גאולה, לא רוצים בעיות. משה רבנו במצרים התפלא, התפלא, למה עם ישראל סובל? הוא לא הבין. אבל מה קרה? שהוא ראה שיש דלטוריה ביניהם, אמר, אכן הודע הדבר. אכן הודע הדבר, אומר שעכשיו הבנתי למה הם סובלים, כי הם מדברים לשון הרע. אחים יקרים, תראו לכם, שיש לשון הרע, זה השם אצלנו. כל אחד יזהר, ישמור את הפה שלו, ופסח, בלילה הזה, המצווה, זה, כל העבודה זה בפה. אוכלים, וגם מדברים דברי תורה. גם מדברים דברי אמונה. אני רוצה לומר לכם, יש הרבה מסתכלים על השולחן ואומרים, פשש, המצווה הכי גדולה זה המצה. השני אומר לו, ארבע כוסות. השלישי אומר לו, המרור. ההוא אומר, החרוסת. אחים יקרים, לא המצה, לא המרור, ולא החרוסת, ולא הכוסות. ארבע כוסות, זה רבנן. חס ושלום שאף אחד לא יבין ממני שאני מקל ראש חלילה, זה דברים עצומים. זה רבנן גדול ועצום. המצה היא דאורייתא. המרור זה רבנן, החרוסת זה רבנן. רק המצה היא דאורייתא, שער הכל דרבנן. כמה כזה עיתים אתה יכול להרוויח בלילה הזה לצאת ידי חובה? כמה? הכי הרבה, 3, 4, 5, זה חומרה, זה חומרה. אם אחד יוכל 6, 7, 8 כזה עיתים, יהיה לו 8 מצוות? לא, אין יותר מ5. רבותיי, אז זאת אומרת שאתה מוגבל. אבל אם אדם, רבותיי, מספר יציאת מצרים, שזה הדיבור, כל מילה זה מצוות עשה מדאורייתא. כמה אפשר לדבר בלילה הזה? אני רוצה להגיד לכם משהו שאני אתפלא עליו. בהושענא רבה, כולם יושבים כל הלילה. אין אף אחד יש לו אהבה אמינה לא להישאר. באים לבית הכנסת, יושבים כל הלילה. חג שבועות, כולם באים לבית הכנסת, יושבים כל הלילה. אף אחד אין לו אהבה אמינה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, לא בהושענא רבה ולא בחג שבועות, מוזכר בשולחן ערוך שצריך לשבת כל הלילה. לא מוזכר. ליל הסדר? כן מוזכר. מרן אומר, אסור ללכת לישון בליל הסדר עד שתחטפנו שינה. זאת אומרת, לא אתה חוטף את השינה, היא חוטפת אותך. זאת אומרת, אתה יושב וספר יציאת מצרים, עד שהראש שלך נופל, אסור לך לקום. ואת זה, לצערנו, אני לא יודע מה אנחנו עושים. שכאלה ב9 הולכים לישון, קוראים סדר ב9, 9:30, אני משתגע, הייתי עובר מהבית כנסת, שהייתי גר אצל ההורים שלי, הייתי שומע אותם כבר בדרך בבית כנסת הביתה, אני הולך, אני כבר שומע אותם שרים, באמצע ההגדה. זאת אומרת, לכל היותר 9:30 הם סיימו, אני שומע אנשים, סיימנו סדר ב9, 9:30. אנחנו מסיימים סדר ב2, 2:30, 3, זה השעות בדרך כלל. צריכו בבני ברק, עכשיו זה לא מודל, כן, כי עכשיו לא יוצאים מהבית וכולם יושבים בבית, אבל כל שנה אתה הולך בבני ברק ב4 בבוקר, זה כמו יום. כולם ברחובות, חזרו מעלה לסדר, 4, 4:30, כאילו עכשיו אנשים רק יצאו מהבית, סיימו את הסדר. אז אני אומר, כל אחד צריך לדעת, לא לקצר בלילה הזה. כמובן לא להעמיס, לא להכביד, לעשות את זה בטוב טעם,
אבל, הנה חינמי, רבותיי, מאוד מאוד לשים לב. כן, שמעתי ידות עולות חידוש מאוד מאוד מעניין. אמרו לי שהשנה עושים חסד גדול, שדרני הטלוויזיה, מאחר והרבה אנשים נמצאים בבית, אז יש סדר מרכזי בטלוויזיה. יש כאלה שהם לבד בבית, אז הם עושים שלל הסדר עם הטלוויזיה. אוי, אחים יקרים, מה אני אגיד לכם? רק ללמד עליהם זכות. כמובן, מי ששומע אותי ידע לא לעשות את זה בשום פנים ואופן. אבל אלה שעושים את זה, אני רק ללמד עליהם זכות ואומר, שתבח שם עולד, בורא עולם, תראה מה זה. לפחות עם הטלוויזיה שלהם מקום לעשות שטויות, הם עושים לפחות את זה ליל הסדר, אולי. הלוואי שידברו שם באמת דברי תורה ולא שטויות, אני מקווה שלא עליתי את האנשים בשטויות, אבל השם יעזור לנו. וכל אחד צריך לדעת שהדבר הזה הוא אסור בתכלית האיסור, לא מסתכלים בטלוויזיה בחג. שמעתי עוד שטויות שיש כאלה אמרו שמשאירים את הטלפון דלוק על, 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 על וידאו, ואז סבא וסבתא יראו אותו בליל הסדר. זה דבר שהוא אסור בתכלית האיסור. אסור בתכלית, אפילו אם הטלפון דלוק מערב חג, והכל, כל הזמן אתה, סבא וסבתא מולך, זה אסור, כי כל מילה שאתה אומר, זה איסור, כי זה נכנס לתוך המשדר ואתה עכשיו יוצר פה פעולה חשמלית והדבר הזה הוא אסור באיסור גמור. לכן צריכים לדעת דברים עלינו רבותיים זרים ליהדות ואנחנו לא עושים אותם בשום בנים ואופן. סבא וסבתא בעזרת השם עוד שנים טובות ומרובות יראו אתכם בסדר הבא ובסוכות בעזרת השם יתברך יהיו עוד הרבה הזדמנויות. כן, כן, אנחנו ממשיכים עם האגדה ולמעשה מגיעים עם האגדה עד סוף אשר נשבע לאבותינו. כאן אנחנו למעשה מכסים את המצות עוד הפעם, כי צריך להרים את הכוס ולפיכך אנחנו חייבים להודות, מרימים את הכוס ואנחנו אומרים כאן למעשה חלק מההלל, חלק בחלק סדר מחולק לשניים, חלק פה וחלק בהלל ממש. עד מכאן, מלפיכך אנחנו חייבים להודות, הכוס ביד, מרימים אותה טפח מעל השולחן, תמיד בכל מצב שאנחנו מדברים על כוס, צריכה להיות טפח מעל השולחן. בין אם זה קידוש, בין אם זה ברכת המזון, כל מקום טפח מעל השולחן. מרים את הכוס, טפח מעל השולחן, ואני אומר את ההלל, לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לקלס, למי שעשה לאבותינו, ולנו את כל הניסים האלו. הללויה עלו עבדי השם, בצאת ישראל ממצרים. ברוך אתה השם מקום לכולם אשר גאה לנו וגאה לתאבותינו ממצרים, הגיענו לילה הזה לכל בו מצה ומאור. עד ברוך אתה השם גאה לישראל. איך שסיימתי גאה לישראל, אני יורד לסבא ושותה את הכוס, כמו שאמרנו, אם יהיה מי שיכול רביעית שלמה, רביעית שלמה, מי שלא יכול לפחות רוב רביעית, רוב רביעית. זה למעשה רבותי העניין, ובוודאי כל אחד מאיתנו מכבד את החג, אנחנו הכנו אוכל טעים. חנו מטעמים, בסייעתא דשמיא רבותיי, לא בגלל המצב חלילה שעכשיו קורה ברחובות עם כל החיידק, עם כל הנגיף הזה, השם ישלח אותו על שונאי ישראל, אינשאללה ייקח אותם, שילך באמת למקומות הנכונים, נגיד לנגיף, בסדר, תעשה את העבודה שלך, אבל לך לאלה שמציקים לעם ישראל, ברור לה משלח אותו עליהם, ישלח בם חרונה פה, עברה וזעם ומשלח את מלאכי רעים, אז עזרת השם שילך אצלם, אצלנו שיהיה שקט בעזרת השם יתברך, אז לא בגלל רבותיי הנגיף הזה, אז יש נשים ש... שנה ליל הסדר לא באים אורחים, יעשו אוכל פחות טעים חלילה. אוי אוי אוי, רבותיי, כמו שדיברתי על בגדי שבת, לא עושים בגדים טובים לכבוד האנשים, זה לכבוד שבת, לכבוד החג. גם האוכל צריך להיות לכבוד החג, לא לכבוד אנשים. לעשות אוכל טעים יותר מכל שנה, להראות את הביטחון שלנו בבורא. לעשות אוכל טעים ודברים טעימים ומטעמים, והכל לסמוך על השם יתברך. בניי לבו עליי ואני פורע. לא לפחד, אחים יקרים, זה חוזר ובגדול בעזרת השם. אז זה העניין רבותיי של הזה, אז לכן כל אחד אני רוצה באמת בקטע הזה לספר לכם סיפור, אולי אתם תספרו אותו לבני ביתכם, בעזרת השם יתברך, באיזה שעה אנחנו אוחזים כבר? זה נכון? אנחנו אוחזים כבר, נגיע עד 10, בסדר, אין לנו בעיה, אני ממשיך. אנחנו בעזרת השם יתברך, אני רוצה לספר לכם סיפור באמת על עניין של, תספרו אותו בבית, הוא מאוד חזק, מאוד חשוב, הילדים שלי מבקשים את זה כל שנה לשמוע את הסיפור הזה, הילדים מבקשים, וגם כשהייתי מדבר בשיעורים הם מבקשים את כל שנה את הסיפור הזה, אז אני חייב לספר לכם אותו. היה יהודי אחד רבותיי שהיה מאוד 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 נזהר לקיים את הליל הסדר בהידור, הוא היה עשיר גדול, אבל ההידור שלו זה היה שלא רק הוא לבד למעשה עושה ליל הסדר, אלא היה לסדר מרכזי עושה ומזמין את כל העניים שבעיר לבוא לאכול איתו על השולחן. ככה היה כל שנה, שנים רבות, כן? אתם יודעים, אנחנו אמרנו בהתחלה, אמרנו, אל אחמן יד יאכלו אבטנה בערד המצרים. מה אתה מתחיל עם זה את האגדה? מביאים שאלה כזאת. אומרים, מה התשובה?
התשובה היא, למה אתה מתחיל עם מהלך מניה? כי הגמרא אומרת, במסכת, בבא מציעא, שהגמרא אומרת שמה, שמי שהזמין פועלים אליו, אפילו אם נתן להם לאכול סעודה כסעודה שלמה בשעתו, לא יצא ידי חובה, כי הם את בני אברהם, יצחק ויעקב. לכן אתה אומר לאורח, תשמע, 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 מה שיש לי פה זה הלך מניה, זה מה שיש לי לתת. אני אומר לך מראש. אז לכן, תדע לך, כל דכפין, אם אתה רעב, תבוא תאכל איתי, אבל זה מה שיש לי, אני מתנה מראש, כשאני מתנה מראש זה בסדר, אמרה אומרת. לכן מראש אני אומר לך, תשמע, אין לי יותר מדי, יש לי מצאה, אל תבוא אליי אחר כך בטענות בשמיים, תגיד לי, תשמע, מה הביא לי לאכול, אני בני אברהם, יצחק ויעקב, זה מה יש. היה פעם אחת שמע את אבא שלו אמר, שאומר, את אבא שלו אומר, כל דכפין ייתה ויאכול, כל דצריך ייתה ויפסח, כל מי שרעב יבוא ויוכל. אמר, אבא, יודע שאבא שלו קמצן, מה קרה פתאום אתה היום, אומר, כל דכפין כזה. אמר, עזוב אותך, כתוב בהמשך, עבדים היינו פרעה במצרים, גם פרעה הבטיח, גם אני הבטיח, הכל בסדר, עזוב אותי, אדבר בלתמוח. היה להבטיח, אין בעיה, גם אני מבטיח, הוא הבטיח, הכל בסדר, שזה כתוב בהמשך, עבדים היינו פרעה במצרים. ולכן, רבותיי, זה היה יהודי, אז זה כל שנה עושה סדר מרכזי, וכולם באים, והשתבח שמו עניים, מאות עניים יושבים על השולחן שלו, בשר, דגים, הכל, הכל, בכל, מכל, כל, הכל, הכל על חשבונו. זה היה החיים שלו. והנה רבותיי, שנה אחת הגיעה, ואתם יודעים, גלגל הוא שחוזר בעולם, בן אדם הזה מי למעלה עד למטה, מסכן, איבד את כל ממונו. נהיה עני מרוד. אמר לי, אשתו, שמי אשתי, על עצמי לא אכפת לי. על כל השנה לא אכפת לי, אבל ליל הסדר. איך אני לא אעשה עם העניים האלה? מסכנים, לאן ילכו? הם לא יודעים כלום, הם מחכים לליל הסדר, מה אני אעשה? מה אתה רוצה לעשות? חנוסה, חמל הפת, מה אתה רוצה לעשות? זה מה יש? לא, אני לא ארגע, אני לא... פלל! היה עומד ובוכה לפני השם. ומתקרב ליל הסדר, ועוד שבועיים כבר חג, ועוד שבוע חג. יום אחד הוא הולך ברחוב ורואה מודעה גדולה מבית המלכות. מה כתוב שם? האקדח של המלך, אקדח משובץ יהלומים, נגנב. ולא יודעים שום קצה חוט אין להם לכל החוקרים קצה חוט. והמלך בצער גדול, כי זה אקדח משובץ יהלומים מאבות אבותיו. והוא חייב להשיג את זה בהימה. אין מה לעשות, ואם יש מישהו שיכול לבוא ולסייע בחקירה, המלך מוכן לשלם לו כל כסף וזהב שבעולם, ואחרי ממצא בכלל, יקבל בכלל שכר גדול ועצום. אני לא אכפת לי, אני אעבוד עליו, אני אגיד לו שאני... אני אבוא למלך, אני אגיד לו, אני צריך לעשות ועדת חקירה, ואני אבדוק את זה, ותביא לי כסף, ואני אקח כסף, זה לעשות. אמר ועשה. הלך לאשתו, סיפר לה את זה, אתה משוגע, אתה רוצה להסתבך עם המלך, את מבלית המוח, בניי ליוו עליי ואני פורע, אני לא יודע, השם יעזור. משוגע, לא נורמלי. טוב, הלך לבית המלך, כן, אדוני, מה אתה רוצה פה? מה זה יש לי, זה פגישה עם המלך. אתה פגישה, מה אתה? אמר להם, זה בקשר לאקדח. אקדח, הלכו לבית, תביאו אותו מהר. אדוני המלך, אתה יודע, אני יהודי, אנחנו יהודים, אתה יודע, עם ישראל חכמים, תמיד מתייעצים איתם, אני רוצה לחקור. אתה יודע, לחקור, אני רוצה לקחת אנשים חכמים, לשבת איתם. אתה יודע, אם אני מזמין אנשים חכמים, צריך לשים להם אוכל, צריך זה, אני צריך קצת כסף. אמר לו המלך, קח, 100,000 דולר. לך! 100,000 דולר, שתבח שמו, לעד איזה סדר, זה סדר, מה זה, אני מסודר בסדר. היה זה חבל הזמן, שאל לו עודף, 50,000. לך 50,000 דולר, עשה להם סדר של החי. הגיע ליל הסדר. היהודי זה מתחיל את הסדר, והוא כולו שמח באשתו, לא נורמלי. שוגע, המלך יתפוס אותך, ישבור לך את העצמות שלך, מה אתה עובד עליו? ליל הסדר, באמצע הלילה המלך לא נרגע. אני חייב ללכת לבית של היהודים, משמעי נתנו לו בדיוק בליל הסדר, לראות מה הוא עושה, איזה ועדת חקירה, את מי הוא הביא שם. המלך מגיע, מציץ מן החרקים, מסתכל, וואי, יהודי יושב בראש שולחן, איזה שולחן, איזה אוכל, וואו, וואו, וואו. וכמה אנשים, איזה 200 איש? מה, כזה הרבה אנשים, הייתי נותן לו מלא, זה לא הספיק הכסף. זה מה ש... לא ידעתי, חשבתי 10 אנשים שפה כל כך הרבה. וואה, וואה, וואה. אמר, בוא נשמע מה הם אומרים. הוא הגיע בדיוק בקטע שהם אומרים, דיינו! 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 וכולם ביחד, דיינו! המלך אומר, וואי, תראה מה זה. היה למלך שר שקראו לו דיינו. הוא אמר, בטח, הם החליטו פה אחד, תראה, כל הזמן הם חוזרים על זה. פה אחד שדיינו זה הגנב. לא שאל, לא בדק, לא זה עלה על הסוס, חזר לזה. 2 בלילה. אומר לזה, תקרא לדיינו! אמר, אני אלך, מה דיינו? 2 בלילה. תקרא לדיינו עכשיו. קורא לדיינו, מסכן ההוא. מה 2 בלילה, מה המלך רוצה? מסכן, כבר הלב שלו ניבא לו רעות. בוא הנה! ימח שמך! מעכשיו תודה מהר, איפה האקדח?
אז אני מלך איזה אקדח, מה אתה רוצה ממני? תשמע, אם היהודי עשה ועדת חקירה, וכל היהודים החכמים האלה מכה אחת, אפילו אחד לא חלק. כולם אמרו דיינו, אפילו אחד הסתכלתי לראות אם לא אמר, לא היה. זה אתה. יש לך בדיוק שתי דקות לחזור לפה עם אקדח, לפני שאני אתן לך כדור בראש שלך. אדוני המלך, תסלח לי, חילה. אני לא יודע, יצרה התגבר עליי, אני... לך, תביא את זה מהר. איפה זה? הוא אומר, אדוני, מה זה ברובה של הסוסים שם, של המלכות למטה, הכבדתי את זה מתחת לעצים שם, יש קשת ירים ובצד ימין של הדלת שם. הלכו הביאו, המלך אומר, השתבח שמו, תראה איזה חכמים היהודים האלה, תראה איזה ועדת חקירה, אפילו אחד לא היה שיגיד זה לא נכון. פלא פלאות, והמלך שמח, מבסוט, אקדח אצלו, דיינו, חכה, אני אתלה אותך, אדוני המלך, תמחל, איזה תמחל, אני אמרתי, תחזיר, בקיצור, רבותיי, יוצא החג, היהודי שמח, שאתה אומרת לו, שמח, שמח, חכה, שהמלך תפוס אותך, ישים אותך על המנגה, מה עכשיו תגיד לו? השם יעזור, טוב, השם יעזור, שאומר השם יעזור, מגיע כרכרה מהמלך, האישה רועדת, אתה רואה? אדוני, המלך קורא לך. הוא אשתו ככה, והוא... צד אחד יש לו אמונה, וצד שני תשמע, ללכת למלך זה לא פשוט. מגיע למלך. או, ברוך הבא, רבי יהודי, בוא תעלה למעלה. המלך כאן מחבק אותו. מה אני אגיד לו? תודה רבה. למה לא אמרת לי שעשית איזה ועדת חקירה כל כך הרבה אנשים? 100,000 דולר, אתה מבייש אותי? צריך לתת לך 1,000,000 דולר רק על הוועדת חקירה. חזק וברוך, באמת שמעתי שכולם פה אחד צעקו דיינו, דיינו. באתי לפה ומצאתי שזה דיינו, באמת זהו. כל הכבוד לכם. פתאום היהודי קולט שכאילו בוא הנה זה הצליח. אז הוא אומר למלך, אני אומר לך שזה היה פשוט, שארגנתי את האנשים הנכונים, והיה עבודה לא פשוטה, ועד שהגענו להחלטה. אוי, חבר, כן, אתה מגיע לך מלא כסף. הייתה לו איזו חבילה, 1,000,000, ושלח אותו הביתה. פתאום שאתה חוזר, רואה, בעלה חוזר עם ארגז. מה זה? בניי לבוא עליי ואני פורע. סיפר לאשתו, זאתי כולה נעמדה דום. דום לשם והתחולל לו. רבותיי, דעו לכם, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, לא מפסיד. נער, ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי סגני זב זרום וכשלחם. דורשי השם לא יחסרו כל טוב. לכן כל אחד ידע. צריכים ללכת עם הקדוש ברוך הוא, לעשות את כל הדברים, תראו את היהודי הזה. באיזה צרה היה? לא רק שהוא לא עשה ליל הסדר, הוא עשה ליל הסדר והוא רצה לעשות אותו כמו כל שנה לכל העניים. תובן לך, לא מוותר. אחים יקרים, לא מוותרים על ליל הסדר, לא מוותרים על הקדושה שלך, לא מוותרים על השמחה שלך, לא מוותרים על המאכלים הטובים שמחר, רק צריך להגיד לאישה. אתם יודעים, יש כאלה שאומרים בפרט המרוקאים, או טיוניסאים, גרוזינים, בפרט עדות המזרח, זה לא כמו אצל אשכנזים. אשכנזים יש להם מאכלים קבועים. ספרדים אוהבים להשתגע, גם ממולאים, וגם זה, ויש המרוקאים אוכלים דג עם פולים, ואחרי זה בשר, ועופות, איפה כל זה ייכנס, תגיד לי, ואחרי זה אתה רוצה לאכול אפיקומן, איפה זה ייכנס? חיים יקרים, זה בסדר, אבל לאכול מכל דבר מעט, למה? מי שאוכל את האפיקומן כשהוא אוכל והוא מפוצץ, ואוכל אכילה גסה, אכילה גסה לא שמה אכילה, זה כלל בגמרא, מה זה אכילה גסה? שאדם לא מסוגל לאכול. אם הוא אוכל אותו על הסובה, זה מצוין, כך צריך להיות. זכר לכהן פסח, אני אכל על הסבה. מה זה על הסבה? אני אוכל, אני מלא, אבל אני מסוגל עדיין לאכול. עדיין אני תאב. אני אוכל את זה בתאווה. יש 3 דרגות באכילת אפיקומן. תאב, דיינו, הוא אוכל את זה בתאבון, זה הדרגה הכי גבוהה. יש לא תאב, אבל לא קץ. אני מסוגל לאכול. ויש אחד שאוכל והוא קץ. קץ זה אני קץ וזה, אוכל בכוח, זה עליו נאמר, פושעים יכשלו בה. אמר רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, 2 צלו פסחיהם. זה קורבן פסח בעיקרון. אז זה אפיקומן, זה קורבן פסח נכנה לסבא. 1 צלעו לשם אכילה גסה, ו1 צלעו לשם אכילה על הסובה. זה שצלעו אכילה על הסובה עליו נאמר, ישרים דרכי השם צדיקים ילכו בם. בם! ופושעים ייקשלו בם זה שאכל אותו כשהוא קץ. לכן כל אחד צריך לדעת, רבותיי, נשאיר מקום לאפיקומן. נשאיר מקום לאפיקומן. יופי. אז הנה, השתבח שמו והתעלה לעד, סיימנו גאל ישראל, ועכשיו אנחנו עוברים לרוחצה, נטילת ידיים לסעודה. והפעם, רבותיי, נוטלים ידיים עם ברכה. מי שלא ישיח דעת מהידיים שלו מאז שהוא נטל ידיים, בפעם הראשונה לשם הטיבול של הקרפס, אז צריך לדעת שהוא לא מברך על נטילת ידיים.
הוא לא יסיח דעתו, אבל לכתחילה צריך כן להסיח דעת, כדי שכן אוכל לברך, לכן לשכוח מהידיים במשך כל הזמן הזה, ואז באתי, נטלתי ידיים, סחתי דעת מהידיים, ואז אני מברך לכתחילה על נטילת ידיים, לא מדברים, ניגשים ישר לשולחן. ניגשים ישר לשולחן, כאן המקום להזכיר, שלפני שנוטים ידיים ראוי שבעל הבית, אם הוא לא חילק את המצות לפני כן, כמו שאמרנו ששם שקיות, עכשיו עוד לפני שנוטים ידיים מכין לכל אחד את הכזיתים שלו לידו, כזית שלו לידו, ומיד יתלו ידיים, בעל הבית ניגש, לוקח את שלושת המצות. הנה בבקשה אני מראה, ואני רוצה להסביר גם למה. יש לנו שלוש מצות, אמצעית עליונה שלמה, תחתונה שלמה ואמצעית חצויה. מה שאני עושה זה ככה, למה בכלל לוקחים שלוש מצות? למה לא שניים? די ראינו שאוכלים שלוש לחמים, לוקחים שלוש לחמים בשבת או שניים? שניים. כי יש מחלוקת בראשונים, האם צריך שיהיה לחם משנה בלילה הזה או לא. צד אחד כתוב לחם עוני, לחם עוני עני דרכו בפרוסה. פרוסה זה שבור, לא משלם. לכן היה צריך להיות שנעשה למעשה על פרוסה. מצד שני יש מעלה שאני צריך גם לאכול, יש דעות שאומרות שצריך כן שיהיה לחם משנה בלילה הזה, ולחם משנה זה רק שלם. אז מה שאנחנו עושים, יוצאים ידי חובת שניהם. אני מברך על כל השלושה. מה אני מברך? מי צריך למעשה שיהיה מה שנקרא לחם משנה? להמוציא. ברוך אתה השם, ברכה ראשונה. אלוקנו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. סיימתי המוציא לחם מן הארץ עם שניים, שניים שלמות, יופי. היד שלי נכנסת למטה, מפרידה בין הדבקים. את זאת אני מוריד חזרה לשולחן, ועכשיו נשארתי בברכת האכילת מצה עם שני אלה. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. צריך לזכור, שלכתחילה צריך לברך את הברכה הזאת על אכילת מצה קודם חצות לילה. גם על אכילת מרור, קודם חצות לילה. ואם עבר חצות, אי אפשר לברך לא על אכילת מצה ולא על אכילת מרור. מפסידים את הברכה. אני לא מאמין שמישהו עושה את זה אחרי חצות. זה מאוחר מאוד, עכשיו חצות זה איפה זה, כמעט אחד בלילה. אז צריך אבל לשים לב, להתקדם. גם חתחילה על ההלל צריך לברך לפני חצות, אז צריך קצת גם באמת לראות את העניין של הזירוז קצת. אחרי שסיימתי את הברכה על אכילת מצה, אני שובר משניהם, תואם. עדיין אני יכול לעשות את הטעימה הזאת בלי הסיבה. אין לי בעיה, כי זה רק טעימה. לוקח מזה, מחלק לכל המסובים קצת, ומיד אחרי שכל אחד קיבל חתיכה ממני טעם מזה, יורד להסבה ואוכל את המצה שקיבל בידו. אני, הבוצע, אוכל, כן, אוכל שני כזיתים, כמו שאמרנו, דעת מרן השולחן ערוך, אוכל שני הכזיתים, את החצויה ואת השלמה, אוכל שני כזיתים. סיימתי את זה, סיימנו לאכול, ערדנו להסבה, תוך כדי אכילת פרס, 7.5 דקות, מי שיכול לעשות ב4.5 עוד יותר טוב, רק להיזהר רבותיי, לא לאכול מדי מהר, חס ושלום לא להיחנק, המצות הן קשות, הן יבשות. להיזהר, אוכלים בהסבה, להיזהר, יש כאלה מרוב שרואים מישהו אוכל מהר, מתחילים לצחוק, זה מסוכן מאוד, אנשים צוחקים, יכולים להיחנק, לא רוצים חלילה להגיע למצבים הכי מקרים, בואו נהיה רציניים, סיים את המצווה כמו שצריך, סיימנו, אנחנו עכשיו לוקחים חסה. חסה קדש וחץ קרפס יחץ מגיד רוחצה מוציא מצא מרור. מה זה המרור? זו החסה. החסה אנחנו לוקחים כל אחד 30 גרם לכתחילה. אמרתי מי שקשה לו 30 גרם חסה ייקח 18 גרם. גם טוב. דעת הריף והרמב״ם זה מרור דה רבנן, אפשר להקל בזה מי שקשה לו. מי שלא קשה לו לכתחילה ייקח 30 גרם. נשקע אותו בחרוסת ינער. למה שמים את החסה בחרוסת? הגמרא אומרת כדי להרוג את ה... איך זה נקרא, את התולעת שנמצאת בתוך המרור. יש איזה ערס כזה שבמרור, יש ערס במרור קפה, זה מזיק מאוד, אז תובלים אותו. אבל צריך לנער אותו. למה? כי אם יישאר עם החרוסת היא טעימה, אז יאבד הטעם של המרירות. לכן מנערים ומיד אוכלים. מרור אוכלים בלי הסיבה. בלי הסיבה כי זה מרור. מה שייך? אתה רוצה להדגיש מרירות ואתה אוכל כמו הפנטית? זה לא הולך. מחזיקים ביד. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור. אבל צריך לדעת שמי שלא אוכל כזית מרור, לא אוכל 30 גרם, אלא אוכל רק 18 גרם כמו הריף הרמב״ם, לא יכול לברך על אכילת מרור. במקסימום יצא ידי חובה במישהו אחר שמברך שיוציא אותו, אבל הוא בעצמו לא יכול לברך על אכילת מרור. כי ספק ברכות להקל. אחרי שבירכנו על המרור וניערנו אותו מהחרוסת, יש לנו את הכורך. מה זה קורה רבותיי? צריך מן הראוי מאוד להיזהר. מאוד להיזהר, מן הראוי מאוד להיזהר. לא לדבר מזמן שנטלנו ידיים. מזמן שנטלנו ידיים עד אחרי הקורך לפחות. ויש כאלה דעות מחמירות בהלכה
של לעשות את זה עד לאחרי האפיקומן לא לדבר. אמנם שזה קשה, אבל רבותיי, לפחות עד אחר כורך לא לדבר. המשנה ברורה כל כך מחמיר בזה, כל כך מחמיר, והוא לא מבין את ההלכה שמרן כתב של להגיד זכר למקדש, זכר למקדש בימינו יחודש, זכר להילל שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת. כן? אומר המשנה ברורה, איך אפשר להגיד דבר כזה? זה הפסק. דעת מרן הרב שזה לא הפסק, שזה העניין שלנו וזה הדרך, ודאי שזה מותר וזה כך דעת מרן שולחן ערוך, אבל תראו לעצמכם אפילו את זה הוא כותב שזה הפסק. לכן לא לדבר בין מרגע שבירכנו על אכילת מצה, המוציא על אכילת מצה, לא מדברים על אחרי הכורך לפחות. כן? אחרי שאכלנו את המרור, בלי הסיבה, סיימנו את ה-30 גרם, תוך 4.5 דקות, 7.5 דקות, אנחנו לוקחים עכשיו כריכה. מה זה אומר כריכה רבותיי? המצה שיש לנו השלישית. נכון, היה לנו 3 מצות, השלישית אותה אני לוקח לכורך. במצה הזאת אני מעשה שובר, אין? שם כאן חסה, 30 גרם, קצת חרוסת, פה מותר שיהיה קצת חרוסת למעלה, לא צריך ניור, פה מותר, כך כתבו הפוסקים, לסגור, ויורדים להסבה, ואומרים, זכר להילן שהיה, זכר למקדש בימינו יחודש, זה כתוב לכם בהוגדה, זכר להילן שהיה כורחן ואוכלן בבת אחת, יורדים להסבה, קצת שמאל, אוכלים את הכריכה. כמה צריך בכריכה? רק הזית ולא יותר, 30 גרם, זה מספיק. אמרתי, מי שקשה לו, גם בזה מותר לו לאכול 18 גרם, כדעת הריב והרמב״ם, גם במצה וגם בכורך. אחרי הכורך, אחים יקרים, כמובן יש לנו שולחן עורך. יש מישהו פעם אמר, יש לי 4 קושיות. אמרו לו, מה? אמר, מתי אוכלים? מתי אוכלים? מתי אוכלים? מתי אוכלים? אני לא יכול יותר. אז יש לו מלא קושיות. אבל רבותיי, בואו נתעזר בסבלנות, נגיע לאוכל, ולא להשתגע. כן, באוכל לא להשתגע, כמו שאמרתי, לאכול במתינות, בצורה מסודרת, בצורה כזאת שאנחנו צריכים לדעת שאנחנו רוצים להספיק לאכול גם אפיקומן. האוכל טעים, להגיד לאישה גברת, תודה רבה, לא שהאוכל לא טעים, טעים, אבל יש פה הלכה, בואי נצנזר. אני שכחתי להדגיש, אני אמרתי או לא אמרתי, אני לא זוכר, אני חושב שלא אמרתי. אני רוצה להדגיש ובדגש גדול, רבותיי, בלילה הזה אסור לאכול צלי. יש אנשים הולכים חלילה, ובטעות, בחוסר ידיעה, לעשות צלי של עוף בתנור, או צלי בקר בתנור, צריך לדעת שבין צלי עוף, בין צלי בקר, או צלי כדר אפילו, אפילו בכדרה, סיר, בלי מים, והוא נהיה צלי, זה אסור. כל צליה אסורה בלילה הזה. מטוגן, דינו כמבושל. מבושל מותר, מטוגן מותר, אבל צלי בתנור אסור. לא שהתנור אסור, בתנור אין לי בעיה שתעשה. אם אני עושה בתנור עוף עם רוטב, אין לי בעיה. אך לא לעשות צלי, דהיינו בלי רוטב, רק צלוי, זה אסור. למה זה נראה כאילו מקדיש קודשים בחוץ, כאילו אוכל קורבן פסח? לכן, מרן כתב בשולחן ערוך, מקום שנהגו לאכול צלי בליל פסח אוכלים, מקום שנהגו שלא לאכול אין אוכלים, ובמקומותינו כולם אין נוהגים לאכול צלי. תימנים כן נוהגים לאכול. אנחנו לא תימנים, אז אנחנו לא אוכלים צלי בליל הסדר. לכן, יש מספיק בישולים שאפשר לעשות. בבוקר אפשר לעשות צלי, אין בעיה. מחרת בבוקר אפשר לעשות גם על האש, מי שרוצה יכול לעשות על האש, מצידי אין לי בעיה. בליל פסח אסור לאכול צלי, ובוודאי שכאן המקום להדגיש ולהזהיר שאסור לאכול את הזרוע. הזרוע הצלויה זה ביותר, ביותר צריך להיזהר בו. כשאנחנו אומרים מצה זו, מגביעים את המצה. מרור זה, מגביעים את המרור. זרוע נטויה, אסור להגביע. למה שלא יראה פסח זה, סליחה, רק יכול להסתכל עליו. אבל לא יגביע אותו שלא נראה כמו קדיש קודשים בחוץ. בפרט מה אומר הרב, אוי ואבוי, יש כאלה שאוכלים את זה לכתחילה, יש כאלה שמברכים על זה, השם יצילנו על קורבן פסח, השם ירחם. זה דבר שלא בר מינן. לכן צריכים לדבר בדברים הללו. למחרת, עכשיו, מי ששכח לצלות את הזרוע בערב פסח, זאת אומרת, הוא לא צלה את זה לפני החג, הוא רוצה לצלות את זה בחג, מותר או אסור? מותר בתנאי שהוא יאכל את זה בחג, דהיינו לא בלילה, בבוקר. למה אם אתה לא אוכל את זה בכלל, יוצא שבישלת בחג, לא לצורך חג. לכן צריך לאכול את זה למחרת בבוקר, וסתם ככה כתב השלה. מי הביא את זה, השלה? דומני השלה הביא את זה? השלה, לא, נראה לי זה חיי אדם. כתב החיי אדם, רע עליי המעשה, של אותם אנשים שאחרי שהזרוע בלילה ישם אותו בקערה, מחרת הם זורקים אותו. מה אתה זורק את זה? תאכל את זה מחרת. מחר בבוקר מותר לאכול צלי, מותר הכל. למה אתה זורק את זה? זה דבר שנעשה בו מצווה. איך אתה זורק את זה? תאכל? נאכלו את אותו כנף או את אותו זרוע, לאכול את זה, למה לזרוק? בל תשחית, גם דבר שנעשה בו מצווה, חלילה מלזרוק. יפה מאוד, אז הארוחה, רבותיי, כולם אוכלים. מי שרוצה לאכול את הארוחה בהסבה, ודאי תבוא עליו ברכה וטובה, חזק וברוך יהיה לשם. כן, בתוך הסעודה, דברי תורה, שירים, כמובן, שירים של החג.
ושמחת בחגיך וכולי וכולי, העיקר עם הרבה מורל והרבה מצב רוח והרבה אהבת השם. סיפורים, סיפורי צדיקים, יציאת מצרים, להרחיב, לתת שאלות, לתת פרסים לילדים, להבטיח להם פרסים. כן, ולאחר מכן רבותיי מחביאים את האפיקומן לילדים, כמנהג הידוע, מי שמוצא מקבל, זה גם כן נותן עניין לילדים, ככה להישאר ערים, דבר גדול ועצום, ונפלא רק להגיד להם שלא ישברו את האפיקומן, ורבותיי לאכול אפיקומן קודם חצות לילה. להיזהר שלא יגיע חצות, לאכול קודם חצות לילה את האפיקומן. כל אחד אנחנו לוקחים מהמצות שלנו, כמובן עוד פעם מצה שמורה, עבודת יד, נותנים לכל אחד כזית. מי שרוצה להחמיר לאכול שני כזיתים, אמרנו 36 גרם, כדעת הרי והרמב״ם זה מצוין, נותנים לו לאכול, אשרה ואשר חלקו, חזק וברוך יהיה לשם. סיימנו לאכול את האפיקומן, צריך לדעת שאחרי האפיקומן אסור לאכול כלום. לא פיצוחים, לא אגוזים, לא אפרסקים, לא אבטיחים, כלום. כל אוכל אסור, שתייה מותר, קפה, תה, כדי להישאר ער בלילה, כדי להמשיך ללמוד, זה מותר. סיימנו את האפיקומן, כן, אנחנו אומרים לפני אכילת האפיקומן, זכר לקורבן פסח הנאכל על הסבא, יורדים להסבה ואוכלים אותו במהירות של, כמו שאמרנו, בין 4.5 דקות ל-7.5 דקות, זהו הזמן, זה מספיק הרבה זמן, אין בזה בעיה, מסיימים. לאחר מכן מים אחרונים, מוזגים כוס שלישי, שוטפים את הכוס, כוס שלישי של ברכת המזון, ואנחנו רבותיי מברכים ברכת המזון. ברכים ברכת המזון, מחזיקים את הכוס, עושים זימון, אם יש זימון, מעלה גדולה ועצומה, עושים זימון, מזמנים על הכוס, ואנחנו מברכים ברכת המזון. רבותיי, לשים לב, מי ששוכח יעלה ויבוא בליל הסדר, זה הלילה היחידי מכל החגים, זה וליל הסדר, ליל סוכות, רק בלילה, לא למחרת בבוקר. מי ששכח לומר יעלה ויבוא ברכת המזון, צריך לחזור על ברכת המזון. כן? אז תלוי איפה הוא נמצא. אם הוא אמר, ברוך אתה השם, בא להגיד בונה ירושלים, אמר, ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך. תסיים למדני חוקיך, ותחזור ליעלה ויבוא. כן? תחזור לרחם נא השם אלוקינו ישראל עמך, ותמשיך יעלה ויבוא. אבל אם כבר חתם, ברוך אתה השם בונה ירושלים, יאמר שם, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, כן? אשר נתן לעם ישראל ימים טובים וכולי, עד ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים, וימשיך. אם כבר התחיל ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בא להגיד לעד, עוד לא אמר לעד, יגיד אשר נתן. המשיך כבר לעד, אין תקנה. אמרת מילה אחת לעד, כבר זהו, צריך לחזור לראש ברכת המזון. ולכן אחים יקרים, לא להתבלבל ולא לשכוח, בעזרת השם יתברך, לברך בכוונה רבה ובשמחה, כוס ביד מוגבעת מעל השולחן טפח, מחזיקים את הכוס במשך ברכת המזון. סיימים ברכת המזון, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, יורדים בהסבה, שותים את הכוס, סיימנו כוס שלישית, מזגנו כוס חדשה עוד הפעם, מי שלפי הקבלה יכול לשטוף את הכוס, אשר ואשר חלקו ישטוף, נמלא כוס רביעי, ואנחנו מתחילים את ההלל. אחרי כוס שלישי, מתחיל כוס רביעי, שזה כוס ההלל. מים בכוס, מן הראוי לשים בכל כוס וכוס, מן הראוי לשים מים בכוס, יש בזה מעלה גדולה. עוד פעם, זה לא מעכב, לעכב זה ודאי לא מעכב, אבל יש בזה מעלה כמובן. אז מתחילים את ההלל, רבותיי, לשים לב. ההלל שלנו מתחיל ושפוך חמתך אל הגויים. כן, אם יש הרבה בני בית, ויש בעיה עכשיו בין פורת יוסף בני הבית רבים. עכשיו כל אחד עד שישים שלוש טיפות ייקח זמן, בעל הבית יכול ברגע אחד לפתור את הבעיה בתוך הבקבוק שלוש טיפות, ואז גמרנו, כוס הבקבוק הזה עכשיו מוכן לכולם. אם אפשר בקלות לשים שכל אחד אצלו, וזה לא הרבה אנשים, עדיף בדוח הכוסות עצמם. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, כאן בהלל, רבותיי, לכתחילה הכוס למעלה. הכוס ביד. כן? הרב עובדיה מביא ראיה, הוא הביא אחד מהפוסקים שהביא ראיה, מזה שכתוב בירושלמי, שלמה הוא לא עומד בהלל, מכיוון שמרוב שהוא עייף, יכול להיות שהכוס ייפול מידו. ומכאן ראיה, שאתה רואה שהכוס צריך תהיה ביד בזמן ההלל. אומר הרב, לכתחילה יגביה את הכוס, מתחילה ועד סוף ההלל. קשה לו, אין לו כבר כוח, היד שלו כואבת. אומר הרב, לפחות יחזיק אותה עד שיאמר, איפה הוא אמר לו לעצור, לפחות עד, נראה לי מעטה, ואנחנו בכי המעטה ועד עולם הללויה, לפחות את הקטע הזה יחזיק את הכוס בידו, לאחר מכן אם רוצה יכול להניח אותה. כן, להגיד את ההלל כמובן בשמחה, בשירה, אפילו שאנחנו עייפים. הודו לשם כי טוב כאילו עולם חסדו, יש עניין גדול לזימון, זימון בעלל. מה זה נקרא זימון בעלל? אחד מקרה והם עונים לו. הודו לשם כי טוב כאילו עולם חסדו. יאמר לה ישראל כאילו עולם חסדו. זה נקרא זימון בעלל, שיהיו שלושה לפחות.
זה נקרא זימון בעלל, הגדול שואל והם עונים. יש בזה מעלה גדולה בקטע הזה של זימון בעלל, זה צריך את זה לחתחילה, זה מרן כתב את זה בשולחן ערוך, זה לא משחק. נשמת כל חי, מעלתה גדולה ועצומה כמובן, אומרת בשירה ובזמרה, בשמחה גדולה, שבעת אני אם אתה תשמע וכו'. ולשים לב רבותיי, לא להתבלבל. השתבח שמך לעד מלכנו, מסיים העלל. השתבח שמך לעד. ומעולם ועד עולם אתה אל. יש כאלה, יסגרו את העיניים, עד אל ברוך אתה השם, מחמולה ותשבחות. אוי, מה עשיתי? מה עשית? אתה עשית לא טוב, אתה מרגל שלך, אל תסגור את העיניים. אני יודע שאתה עייף. אבל ההמשך, בעולם עד עולם אתה אל, אחרי זה יש יעללוך של סוף העלל, ואז ברוך אתה השם, מחמולה ותשבחות. שמתם לב? אז זה שונה. מי שחתם למעלה, כמו שאני אמרתי כרגע, כמו ברגלו, אומר הרב, לא קרה כלום. בסדר, ככה אשכנזים עושים מה זה. אשכנזים לא עושים כמונו, הם עושים ככה. מי שעשה, בסדר. שמה יחתמו עליך אשכנזי על המצח, לא נורא. אבל הכל בסדר. גם יצא ידי החובה. כן? גם כן יצא ידי החובה, הכל בסדר. אבל לכתחילה, ודאי לשים לב לזה. וכאן, רבותיי, יש לנו עוד הרגל. אנחנו תמיד, מלך מולה בתשבחות, אנחנו רגילים תמיד להגיד זה, אחרי זה מה להגיד? אמן. פה לא אומרים אמן. פה לא אומרים אמן. למה? מתי אומרים אמן? שיהיו שני ברכות. בהתחלה ובסוף. פה בהתחלה בירחנו? לא בירחנו על הלל בהתחלה. למה? למה באמת לא מברכים על הלל בהתחלה? כי הוא מחולק לשניים. כי עושים חצי בהתחלה, זוכים באמצע ההגדה, וחצי פה. לכן, בשביל זה אמרנו בהתחלה, מה אמרתי, זוכרים? לכוון בהלל שאומרים בתפילה, לפתור את הלל שבהגדה. אז עכשיו יש לנו פה רק ברכה אחרונה. אין ברכה ראשונה. אין ברכה ראשונה, אז לא שייך. הגמרא אומרת, כל העונה אמן, אחר ברכותיו, הרי זה מגונה. מה הברכות? אחרי זה כתוב, כל העונה אחרי מרן בחיר בותיו, אחר ברכותיו, הרי זה משובח. אומרת, אני אומר, תגיד לי, תחליט, משובח או מגונה? אומרת, מה תלוי? אם הוא מנה על ברכה אחת, זה מגונה. אבל אם זה ברכה הסמוכה לחברתה, זה משובח. אם תראו, ברוך אתה השם בונה ירושלים, אמן. הברכה הסמוכה לחברתה, אמן. יופי. ברוך אתה השם שומר עמו ישראל לעד, אמן. ברכה הסמוכה לחברתה, אמן. פה היא לא סמוכה לחברתה, בהלל היא סמוכה לחברתה. ברוך אתה השם יקרים לך עולם, אשר גשם צוותם לגמור את ההלל. אחר כך בסוף ברוך אתה השם לחמת שבחות, אמן. היה פה שניים. פה אבל אין שניים, יש אחד. לכן לא להגיד אמן פה. פה להגיד מלך מעולל בתשבחות. די, לעצור פה. מי ששמע אותך כמובן נשים לפניך, הוא יענה עליך אמן, כן. אבל אתה לא יכול לענות על עצמך. בכוס רביעי, רבותיי, יש עניין לכתחילה לשתות, לכתחילה רביעית דווקא ולא רוב רביעית. למה? כי אחרי שסיימנו את ההלל צריך לברך ברכת על הגפן. איך תברך על הגפן? על רוב רביעית לא מברכים על הגפן. כבר פגשתי מישהו שאומר לי, מה, אני מברך בהבדלה על הגפן. אמרתי לו, אתה שותה רביעית? אומר לי, לא, כתוב שיוצאים מרדי חובה ברדי רוב רביעית. יוצאים מרדי חובה, כן, אבל אתה לא יכול לברך ברכה אחרונה על זה. לכן צריך לשים לב, רבותיי, צריך לברך ברכה אחרונה על רביעית, כמו הדין. לכן שתי רביעית בדווקא, או בכוס שלישית, לא משנה, שלישית או רביעית, שתית רביעית, שלישית, כוס שלישית או כוס רביעית, שתית רביעית. עכשיו, מישהו שרוצה לשאול אותי הרב, אני רוצה לשתות עוד יין. מותר לי או אסור לי? בין הכוסות הראשונות, ראשונה לשנייה, אני רוצה לשתות ביניהם. כן, רוצה לשתות ביניהם. צריך לדעת ששמה, אם רוצה לשתות ביניהם, שמה אם רוצה לשתות ביניהם, מותר לו לשתות. למה מותר לו לשתות? שמה אין בעיה. אבל צריך לדעת שבין כוס שלישי לרביעי אסור לשתות, ששם זה נראה ממש כמוסיף על הכוסות, וגם בגלל הטעם השני שנאמר, בגלל שיש חשש שמה ישתכר ולא יוכל לגמור את הסדר. לכן לשים לב אחים יקרים לדברים הללו, הלל נרצה. בוודאי שאם עשה את זה, אז ודאי שנהיה רצויים לפני השם יתברך. אחרי זה יש לנו את הפיוט של חד גדיה. יש מעלה גדולה לומר אותם, ידוע שהיה סיפור שאחד זלזל בפיוט הזה ורצו לעשות לו נידוי. עד כדי כך, אמרו לו שהוא חייב נידוי, לכן צריך מאוד להיזהר בפיוט הזה, לא לעשות צחוק. אחד מי יודע, גם כן דבר גדול לשיר עם הילדים ביחד ולהסביר להם, וגם שיר השירים, יש מעלה גדולה לומר אותו הלילה הזה. ורבותיי, יהי רצון שברוא עולם ירצה את מעשינו, יאמר די לצרותינו בזכות הסדר הזה, ברוא עולם באמת יעשה לנו סדר בעולם. ייתן פרנסה לכל עם ישראל, בעזרת השם יתברך, למרות כל המצב הנורא שנוצר בשוק של העבודה, בעזרת השם יתברך. מה העבודה הזאת לכם? אנחנו עם ישראל לא צריכים עבודה. יש לכם את הקדוש ברוך הוא, צריכים לעבודה. בעזרת השם יתברך, שהוא ירצה, בעזרת השם יהיה לכל גבייה וגבייה די מחסורה. בעזרת השם יתברך. כוס של אליהו הנביא יש מנהג להניח כוס מלאה יין, לסגור אותה ולהשאיר אותה מכוסה כל הלילה. ואז בבוקר אנחנו עושים עליה, על הכוס הזאת, את הקידוש. זה מנהג טוב, חשוב, אפשר לעשות את זה, זה דבר גדול. כן, לעשות שרב שמשון מאסטרופולי, אני אמרתי שאפשר להגיד אותו מיד אחרי מנחה, אבל מי שרוצה גם כן אפשר בליל הסדר, אחרי כל הזה, אם יש כוח, אפשר לשבת, וזה טוב לשבת, מי שיכול באמת להבין אותו טוב ולהסביר אותו לאחרים, מעלה גדולה ועצומה. אם יש לאנשים עוד שאלות לשאול,
אז אני מוכן עוד לשמוע כמה שאלות, לפני שאנחנו מסיימים, למה השעה כבר באמת מאוחרת. כן, רבותיי, מי שרוצה באמת מכירת חמץ, הטבלת כלים, כן, מה שנקרא, אי אפשר להטביל כלים, אז אפשר למכור את הכלים לגוי, מה שעשו עכשיו, ואז אתה יכול להשתמש בכלים, בתור כלים מושאלים מגוי, אז יש לכם גם כן למכירת חמץ, או לזה, או גם כן בעזרת השם לשמוע את העניין של סיום מסכת ביום רביעי בבוקר בשעה 9 בעזרת השם יתברך, על ידי בני רבי שמואל, השם ישמרהו וחייהו, 050-909-1520, אני חוזר, 050-909-1520, ותבורכו מפי העליון, שיהיה לכם כולכם בעזרת השם פסח, כשר ושמח, בניסן נגאלו, בניסן נגאל, גאולת עולם, ישראל נושע באדוני את ישועת עולמים, זכה לגאולה שלמה, בריאות איתנה, אורך ימים שנות חיים, רפואה שלמה לכל החולים, בעזרת השם יתברך, לא יהיו הידבקויות יותר, בעזרת השם יתברך, יוציאנו מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, שעבוד לגאולה, לכן יהי רצון לנאמר אמן, חזקו ואמצו, פסח, כשר ושמח. כן רבותיי, הנה גם בתקופה הזאת צריך לדעת שיש מעלה גדולה לעשות פדיון נפש. בעזרת השם יתברך, באמת ראינו בזה ניסים ונפלאות, רבותיי, אני לא מנכס לעצמי כלום, זה הכל השם יתברך, השתבח שמו לעד. רוצה לומר לכם שהיה פה הרבה ניסים ונפלאות בדבר הזה. אני לא מבטיח הבטחות לאף אחד, שאף אחד לא יגיד יפתח, אני לא מבטיח כלום, אבל היה בזה הרבה ניסים.